רדי אפס. יות ויו. יות ויו סוכה. עלק מזגן. לא תראה איזה אוויר יש לי פה בבית. אני רק פותח חלון אחי עוד שנייה אני עף. טורנדו נהיה פה בבית. תנדור שככה. נודר. איך? מה איך? מה אתה קומת קרקע? אני בבית רגיל אחי, מה יש לך? מה? בית פרטי? קרקע? מה? כן, פרטי. אני קומה 4 אחי. בוא נעשה משחק חימום. פתחתי כבר. רדי אפ. שלום. שלום. מה העניינים מקו? שעות שלום. הולך ג'וויש. איזה חתיך, ענן העולם, מה זה? מי זה? מייק, אני יכול לשחק איתך? אני כרגע עם פלג, שיט. הולך, פול ספאס. אין שרתים עכשיו, אחי. מה איתך איתי כהן? זה סגור, זה פתוח, זה סגור, הכל תקין, הכל פיקס, הכל עובד. שבת שלום יובל. מה העניינים? קרמבו? שלום אחי, הולך מייק, שלום זיו. ערב טוב. מה שלומכם? מה העניינים? אני איתכם בלייב עכשיו עד אולי עד 3 לפנות בוקר. נשבע לי איתך. אל תגזים. נשבע לי איתך. אבל לייב ארוך, לא לפני אחד. איפה? פה. איפה זה? אתה תבוא איתי, אל תדאג. יאללה, בוא ניתן לך ענן. וואי, לייב ארוך, מתאים מייק. כן, חופש. מה הבעיה? מה העניינים, מקו? מה העניינים לך? תודות שלום נטרוקס. שמע, עוד לא שיחקתי היום. גם אני לא, זה משחק ראשון מאתמול. יהיו שרתים יותר מאוחר? כן, קרם, בוא נעשה יותר מאוחר. שכל הילדים האלה ילכו לישון, אנחנו נעשה שרתים. למה? נו. מה למה? כל יום הורסים לי את השרתים, אחי. תמסור לפלג שהוא מקום שני. לא. למה? מה איתך, יצחק? איפה למה? הנה, לעץ, נודר. אתה רואה? שלי. מה שלך? מה שלך? למה? יהודי מסריח. תראה, עכשיו הכל ליפול עליי, תראה איזה קרמה. לא לקחתי כלום, נודר. אומייגאד. בוא, תביא, אתה בא לפה. זרוק את הכל. יש פה אנשים. הנה, התחיל פלג משקול שלו, אני לא רוצה לשחק את זה כל כך רוב. מה זה שטויות? מה יש? מה שטויות? אני שם לאנש. אני שונא שעושים לי טרולים במשחקים. מה שמת לאנשפד? למה שמת? כדי לברוח, אין לנו נשקים, מייק, הוא ירוג אותנו. יש לי פה נשק. לך יש. אללה, איתך כוסרבה בקרס. הנה, לקחת לי את הבניות. יש לי מה לפעם. לא רוצה לשחק עם פלג. מה לא רוצה לשחק עם פלג, מייק? מה נעשה? תסביר לי מה יכולנו לעשות. מה, יכלת לבנות, להביא לי שילד ולהביא לי בניות לפחות. אבל אני בניתי. אני לא שמתי שילד בעצמי. אחי, כולו בן אדם אחד, היה לך בניות, 600 בניות, יכלת לבנות, ללכת איפה שיש את הנשקים ואת השטגנים, יכלת לבוא לבנות, לקחת את השטגן, היינו מזיינים אותו אם היית יודע לשחק, טומטם. עוד שנייה איימתי את הנשק. שם לי לאנשפד וברח. לא ברחתי. יש לך 600 בניות, לא השארת לי בניות אפילו, שאני אבנה קיר. הייתי על פללו. מייק בוא סקוואד, אתה נטרוקס ופלג. לא אחי, אני רוצה לשחק ארנה, אין פה סקוואדים, זה דו. אבל למה?
איזה סיילוקס. מודה, עכשיו סתם הפסדנו 4 נקודות, נשבע. איפה נלך? טוב. בוא לפה. מה זה, באים איתנו? תודה אורל, רוצה אני אחליף אותו עוד מעט? נראה נטפליקס. מייק, מה טורניר סולו יש שידור ואני חושב שצריך להיות 300 נקודות שהטורניר יוצא למרות שאתה כבר עלית. יש אנשים שנוחתים שם לוקחים את הכדורים. איך יש להם נחיתה כל... לא נכון, אני נוחת שם עליי. אין, יש לו נשק. כבר יש לי פעם. נוק. אבא שלו למטה, בוא איתי בוא. בדרך. הוא נכנס בפנים. אתה לבד. יש לו מיני זמניה. זהו, מתים. יש פה כדור. וואי, אני מלא בדרוכים כי זה נשק. אל תיקח את הכדור. בוא נעשה פה דמות. תביא לי מיניז. אין? אחד, כן. היה לו אחד. יש פה עוד כדור למעלה. איזה כיף. אני אקח את הלפור ו-SMG. זהו, בוא ניקח את הכדורים אליו. יאללה בוא. בוא נלך לכיוון פלזנט, נראה אם יש אנשים שם. יש בדוק. מרחוק, תסתכל מרחוק. כן, הנה הוא. פה בבית הזה. רגע, אולי נביא לו דיגל, חכה. עוצב את הבית. אין לי איך לעזור לך, אין לי נשק לרחוק. אני לא רוצה לראות סם. הוא זורק דינמיטים על מישהו. בוא נתקדם טיפה. עצור פה. יש פה טקטיקה על הגג. יש לי טקטיקה לפור ו-SMG אפור. יש לך בניות? תחצוף שנייה. תחצוף, לא. יש לי 200 כאילו בכללי. תחצוף. 500 אחי. יש לך שם את העץ. שים קיר על הכדורים שלא יראו אותם. רגע. אני רק מחכה שהוא יצא מהבית ואז אני יכול להביא לו דיגל. היי מייק, אתה יוטיובר אהוב עליי ואני בכל לייב שלך. שלום אוריה, מה העניינים אחי? איפה הוא? נכנס לבית ולא יצא. הוא בבית הזה, הנה הוא בבית הזה. על הגג. נראה לי. אל תעמוד במקום שלא יבוא לך סנייפר במקום אחר. אני לא עומד על הגג, אני לא עומד במקום. יש שם תיבה, אפשר לקחת אותה. זה להיות חשוף באמצע. אפשר ללכת עם הכדור אחי, שנייה, תפתח אותה ותחזור. יאללה, אני הולך. הכדור, אני פה בינתיים, חכה. איזה קיר שמתם, תחזור. מכונה כחולה. יאללה, תפתח אותה, זריז, אם יש שם שילד, זה תיקח. לא, רק סטין. יורים עליך? יורה עליי. כן. לא פגע אבל. יאללה. הם באים לכיוונים. רוצים אותי. רגע. פורץ. אל תדאג. אני מהצד שלהם. אני רוצה לנסות להביא לי מישהו דיגל. שיעשו פיק עליך. אוקיי, הוא בונה. הפלת אותו למטה. נפול להם הכדור, הוא עליי.
סכינים אין מה לעשות. אתה רואה אותי? כן, שם. עוד עליי? אין לי איך לבוא אליך. נו באמת המשחק המזדיין הזה, יא אללה. אני מביאות. אין. ידעתי שהייתי צריך להיות בבק. תן לי פרטי לידי בבקשה. מה נשמע קריס? מה הנה פדרו? ידעתי שיבוא לנו בק. לא, מה פתאום, חרא של מוד בר. אתמול שיחקנו אחי, מה זה משעמם? באמת. עוד יש לך אוטו איים אחי. רק חשבת על להיות שחקן בסרט השני של לוגן? לא, בסרט השלישי אחי, אמרו לי. הם רוצים שהזקן שלי תהיה בצבע לבן אחי, אוקיי? יש חלוק של וולברין? וולברין? וולברין. וולברין. איזה וולברין? אתה לא יודע מי זה וולברין? אז זה עם הסכינים נפלדות. זה וולברין. כן, כן, רושמת את זה נכון. אתה רוצה לנסות לונלי? צ'קמן. איקסמן. יאללה בוא. טוב, משדר את הגמר? איזה גמר? מתי הגמר? יש היום ב-8-11. היום? או 7-10, כן. ואני יכול להיכנס לזה? לא. מה? היית ב-300? אני ב-300 עכשיו. קרם פנים? לא, יש שמן מכוניות, את רוצה? ראיני עם ספיידר. כן, אני דיוויז'ן 7 אחי, עברתי את ה-300 ואז ירדתי שוב. אז אתה יכול נראה לי. ומחר אני חושב אני... כן, ביום שבת הגמר, זה לא ביום שישי. לא, אבל היום יש לך קואליפייץ נראה לי. וואלה, אתה שרוט. חבר'ה, סימן נקרא טיפ. כן, זה ב-27-28, זה מחר נראה לי. בטח שאני זרום אותך. עלה לי הגבר, מה העניינים אחי? נעלמת. בטח פדרו... מתי... פדרו באיזה יום הקואליפייץ? נטרוקס, למה אתה כבר לא משדר? מה העניינים פאן? מחר. אני עד עכשיו בלי נשק, אתה מבין? אני איקי ודיגל לג'נדרי. טוב, מצאתי ליפט. וואי, טוב. אני בקושי במחשב, אולי חצי שעה ביום. במבחנים והכל להצלחה טוב. בסדר. לייבים תמיד אפשר לעשות, מבחנים פחות. יש מועד ב' וזהו. יש לי בו... יש לי בו סטארט. שם את הפה.
יש לי לאנצ'פד. טוב, טוב, טוב. בוא קבל כפה פלג, בוא. בוא נקבל ככה, בוא. בוא. בוא, יש לך עט? יש לך עט? אם אתה רואה עם 16 תגיד. מחפש לי שטגן, אחי. פעם תפס, לא ראיתי משהו אחר. ראית יש איך דוד אני גרוע, למה אתה לא עושה שרתים בימים הקרובים? כי וואלה אחי, לא בא לי לעשות שרתים, מה אני אגיד לך כפר עליך? כל פעם שאני פותח שרתים אתם נהנים ואני סובל. אין לי כוח. בא לי ליהנות, בא לי לשדר, לשחק, ליהנות. אתה מסכים איתי אחי? פעם איזה בן זונה אחד מתחיל לך את השרתים, איזה יוטיובר שיש לו קוד בחנות והוא גאה בעצמו. אתה שם קוד, בא, מתחיל לך את השרת. או שאתה פותח שרתים וכולם עושים לך סטרים סנייפ אחי. יש פה כדור! אין לי פאמפ, אומייגאד, אני מייקה. זה מצד שמאל שלא תקבלו. אומי, נו, סוכה, אני נעוקה. לא. פגוע 30,000, הוא ווייט, זה שעליך ווייט, אחי. נו, קשיני לואו. הוא פה, לואו. אבל סיים אותו. מילה את השילד שלו, אני חייב את הפאמפ שלך. ציינת את חבר שלו, נכון? לא. אוי, נכון, אין פה להחליט עם הכרטיס. אני לא יכול לחיות אותך. בגלל... לא. אין פה כרטיס, אחי. לשבור אותו מהר, לשבור את האמא שלו, המניאק הזה. יכלתי לשים ריפט ולברוח, אבל... הוא היה כל כך לואו, פשוט מילא את החיים שלו רק בגלל שסיים אותך. טוב, אני אשחק פלייסמנט, מה אני אגיד לך? אני לחוץ, אבל אני לחוץ, אני לא צריך להיות לחוץ. סמל. הם היו כל כך לואו, אחי, אם היה לי את הפעם שלך הייתי מפרק אותם. אני ירית עליהם... אחי, אני ירית עליהם עם AK ושניהם הורדתי להם את השילד. הם היו 0 HP שניהם. אחד פרץ אותך מלמעלה, הפלתי אותו למטה, קיבל 56 פול דמג'. יו. להר למעלה, זה לא טוב. התחיל לרסס לך מלמעלה עכשיו. שקט.
אומי, איזה טעות עשיתי, נו. הם היו 2, חבר שלו הגיע. ראית איזה סנייפ הבאתי לו, אחי? כן. היית צריך לשים את הריפט. כן. אם הוא היה 1, הייתי מפרק אותו. צריך להתחמם, זה המשחק הראשון שלי. מה? זה מראה לי שאני ברדי. אני לא ברדי. תשתפר אחי, אתה עדיין נגר, בסדר אחי. וואלה, זה מה שאני יכול לתת. מעבר לזה אין לי זמן. אין לי זמן כל היום לשבת בקרייתי ולבנות לגובה אחי. אני עולה על הסולם בעבודה על הגובה, עובד. תגיד לי פלג לעשות הוסט. מי זה? מי זה? קלוביס. מה הוסט? אני משחק איתו עכשיו. שון, עשית היום, היה משחק 1-9, משחק 1-12, משחק 1-7. אמרתי פוצץ. תגביר את פלג אחי? אני לא יכול להגביר אותו, אנחנו בשיחה בדיסקון, איך אני אגביר אותו? טוב, שנייה. קירבתי את המיקרופון, תגיד לי עכשיו. טוב, רשום לא עונים, מה אני אגיד לך? נראה לי שזה רעיון טוב. לא? נו. אז איפה? אחי, פאקינג 40 נקודות, אחי, ירדתי. עכשיו אתם שומעים אותי יותר טוב? את האמת שכן. לא אותך. כאילו לא אותי. לא, אותך, אני יודע. גם אותי אתה שומע טוב, נכון? הרחקתי את המיקרופון. כן, כן, כן. וואי, צוננת מצונן. יש איתנו? לא, יש פה 2 כדורים, בוא אליי, בוא ניקח את הכדורים האלה, הנה, פה. אני בא. יש שם אנשים? לא ראיתי. מה? מה זה? קאווד? אמרת אותה? איך תתקעו? לא יקם לי מכות, בואי. בואי קבל כפה, בואי. יאללה, תגיד לה. וואי, אני שונאת מצונן. שבת שלום קפלן. חנקת אותי, גם האף שלך, גם הפה שלך, גם המקלדת שלך, מה הלוז? רוצה לשחק בשקט? עוד שנייה הוא מפליץ לי גם פה בלייב. אני עושה סוויץ' כחול. סוויץ' כחול. מה? ראית איפה SMG? Get out! וואי, נודר פרסי עכשיו. שמעו? לא, אני עכשיו.
כן. לא, נטרוקס, אני אמרתי. מה, יקראית איפשהו SMG? לא, אין שלו. לי SMG אחי, אין לי כלום. אני יודע איפה יש שייר בשבילך. לא הבנתי. What do you mean? נראה לי ניקח פטריות, יש פה מלא פטריות, למה אני מבזבז ביג שלי? לא, את האמת אפשרי. וואי, מפת אוצר. מה זה יכול לעזור לנו? גאד, יש פה מיני, אני בשוק. מה יש לך? פסטה? אין פסטה. לא, נפלתי. מגיע לך. היית למעלה למגדל? כן. חפש לי איפה יש פטריות אחי, הנה יש פה פטריות. הנה הכדור שלך פה, בוא תיקח אותו, אל תאבד אותו, כן? אני סימנתי הכדור אותו, שלי בפנים. סימנתי לי אותו. יש לי מפת אוצר, אחי. נו, בוא נלך על זה אחי, אני עם טקטיקל וסנייפר, זה... אוי, איפה יש פטריות? אני פול עכשיו. לא, בוא, אני יש בוא לי עם שתי הכדור, ביגים, בוא, אני יכול... נלך הנה, לשם. יש פה פטריות. יש לי שתי ביגים ושתי מיניז, אגב. אני מדקיט. לא מצאתי משהו אחר. וסטינקי בומב, טקטיקל כחול וסנייפר. אז בוא אחרי, בוא. רגע. אני... מה, אני כלב שלך? מה זה בוא אחריי? בוא. בוא קבל כאפה, בוא. תביא איתך טוש, אחי. תסמן את השיניים שלך. מאחד עד... כמה שיניים יש לך בפה? 17. בוא לזה, נו. חכה, אני מביא את הכדור שלי, מה? עוד דבר סוכה. אתה לא הולך לקחת את היער? למרות שיהיה לך שם סקארל, כנראה. יאללה, בוא. אתה... איפה זה? יאללה. בוא אחריי. לכיוון סאוט ווסט. כיוון ריטל כזה. רגע, אני עוצר לבדוק איפה זה. וואי, זה אחרי ריטל. מקווה שאין שם אנשים. זה רחוק? זה אחרי ריטל, בוא. עצום על הדרך. רגע. עצום. אני מקס מקס. פנדה פולש. נראה לפלישה פנדה חקר. בואו נבוא מצד שמאל. שלא יראו עלינו מריטל. פה עליי איפשהו? הזון אחינו. זון טיל. כן, זה פה. נראה לפלישה יש פה פנדה. סלאב. אין לי מקום להרים את הסלאפ. אתה יודע מה? שהזון לא יפגע בי. רגע, נשתה אותו. בוא, יש לך פה סקארל? תגיד לי, יש לך מקום לשתי מיניז? כן. בוא תרים. יאללה, let's go. למרות שלא עשו פה לוט בליטר. עשו אין מצב שלא. לא, אחי, כל הבתים סגורים. בסדר, אין לך... אתה רוצה לעשות לוט, זה סתם בזבוז. לא, מה פתאום? סתם אני אומר, כאילו, מוזר. נטרוס, גם הגעת מהפלישה של פנדה? או שאתה זורם כאילו עם הצ'ל? תודה שוב על הפלישה, פנדה, תודה אחי. יש פה קמפייר. שאין פה אנשים. תישאר בכדור, תוך כדי הקמפייר, תישאר בכדור. יאללה, נלך על זה. כל הזמן הבא, יאללה. לא עכשיו, אני צריך את הקמפייר. 50 חיים.
אני רוצה שנחנוק רצח במשחק הזה. לא, אחי, בשבוע הזה, בגלל החג וזה, אנשים פשוט לא בבית, אין הרבה צופים, לא יודע מה הלו"ז. אנשים חוגגים, כולם מטיילים. מה? יש פה מישהו נודר עליי? הנה. אני בא. זה לא נותן לי להיכנס לכדור, נשבע לך. אני בדרך. שניהם גויים, שניהם. אני בא, חכה. וואו, כמה אנשים יש פה. הוא הולך לחבר שלו, חבר שלו פגוע 56. אני פה. עוד 66. יש מישהו מימין, זר שלא ייקח לסנייפ. למה ירית עליו? מה? הוא כיוון עליך, למה שאני לא אראה עליו? הלכתי את מישהו? מה? טוב, רוצה לא משנה. צא. אם אתה גבר, תצא. 3, 2, יוצא כבר. פגוע 26? יש פה מלא אנשים, אחי, פה. זה... שלוש דויים, בקיצור. פה. יש אנשים גם נלחמים שם בריטי, תזוז תמיד, שלא יביאו לנו סנאפ מאחורינו. לא, מנסה לצלוב, רק לצלוב, אל תירה. נפיל אותם. הם ירדו, עזוב. הם שמו ריף טלי פה. הזון התחיל, אחי, אני חייב את הלוט פה למטה. אני הלכתי פה מישהו איפשהו. תביא את הכדורים, תביא את הכדור שם, לפני הזון. אין. תבוא סוכה. מה אין? חייבים את הכדורים, אחי, תראה את הזון. טוב, נחזור, נקבל קצת דמג' הכל טוב. אין בעיה. אחי, אני מ-30 כדורים לאר. זה באסה. אני 200, אני אביא לך בזון, לא עכשיו. תגיד לי שיש את הכדורים. כן, איפה הכדור שלך? זה הכדור שלי, מה שלקחת. הכדור שלי שם ליד. אוי נו, בסדר, לקחתי. אגב, ומי שהרג את הפקד בו 70, אני לא יודע... המקלדת, אחי, המקלדת שלך, אלוהים ישמור. סליחה. מה סליחה? סליחה זה לא אומר כלום. אז מה אתה רוצה שאני אגיד? לא יודע, שים פושטות, אני ערב. לא חייב לשמוע לסבול כל לחיצה, אחי, גם לא צופים. יש לך פה ביג, אחי. מיניז. סבבה. פר, אני אנסה פחות שישמעו. זון. יוט דבר מה? אני רוצה כאילו ממש לקבל את הנקודות האלה. אני מתחבא פה על ההר. יש פה אנשים, יש פה לוט גם. תברח. רגע, אולי ניקח את הלוט, אחי, חייבים כדורים. יש פה אנשים אבל מעלינו. הם עכשיו הוא מוריד לי את הכדור. תמיד מורידים לי, כל אחד לי. מאיפה הם יורים? משתי כיוונים, אנחנו בסנדוויץ', תברח, לזון. בוא נלך לדרופ. הנה, תקוע פה לעץ. די. יש פה אנשים. בוא. תראה איך הוא השאיר את הכדור שלו פתוח. אומייגאד. יש הזון נרד. איפה הדרופ? זה. מה? הנה, פה. בייבי. אני אקח. לא, אל תשים, חכה. תן לי כדורים ליד, אחי, אני משתמשים, מודה. זרקתי לך. אני שם את הצ'אק-ג'ק, תגן עליי. יש פה אנשים. אומייגאד, אחי! הוא לא! מאיפה הוא בא? מה קרה פה? אין לי סקארל.
איזה פאמפ כאילו- הוא קיבל אחי, ועוד ירדתי לו את כל ה-HP עם הסטיקי בומב, לא היה לי SMG, פאק סייק אחי, מישהו מהבק בכלל הרג אותי, זה לא הוא. קח את הקיל, קח את הקיל, כן. מה? וואו, קח את הלוט גם. שמת ריפט? מה? כן, קודם היו שמתי שם לב. ארבע אנשים וזה, ושמו, איך קח קוראים את לזה? ה-SMG ירוק, יש לך SMG, כחול סליחה. לא, P90 אני מעדיף נראה לי. חשבתי זה עליי. זה הולך להתחבא, לך זהו? להתחבא. זהו, זה הולך, שחק פלייסמנט, תביא נקודות רק. איפה הם הגיעו? אין לי מושג, זה כאילו שלושתם התחילו לראות בשנייה. איזה אומץ לא, אחי, הטיפ. איזה אומץ שאנשים פשוט ככה נוחתים עליך עוד בקצה של הזון. הם מאחוריך אגב, כן? הם מתחילים להתקדם. לא, מחוץ הם לזון. לקחו השתמשו לי בזה. השתמשו בריפט? מה, אם אתה יכול לראות הגדרות וידאו שלך? כן אחי. כן, תריבו, כן. שלום חיים, מה העניינים אחי? מייק אתה יכול? כן, אוקיי, עידן, מה קורה? בסדר? היה לייב? יהיה לייב עד השופ או שיהיה לפחות בלייב? בלילה? מייק, כן, תראה שם. קריס. אני לא יכול לראות. תראה שם. לך לזה, היית? לך על זה. לא, יש פה אנשים רצים לשם. מה עם הטיפים חברים? סימן נקרא טיפ, תשלחו טיפים, קדימה. אני יכול לסמן דברים ולראות מה זה. כן. אבל תתזהר שלא תקבל צליפה אחי, אל תיקח סיכון. נתקדם לזון תכף, אני רוצה להתקדם עם הזון, כי אי אפשר להם מהר, איך קוראים לזה? קאבר מהר. מה עם אגרסיב סאקס? אפשר נביא איזה שוקולד משהו, נערף, ננשנן. אב שלי. וואי, אני 90 FPS, הם לוקחים את הלוט. שרמו. היי מותק. מה? איזה בלום מסריח. מה יש לו? מזון. אין פה אף אחד. לא, כפרה עליך, לא, כפרה עליך. יש. בבקשה עליי. מה קרה פלג? עברתי. מלא. אפילו פלייסמנט לא השגת, יא רגע. מה אתה היית עושה במצב כזה? אני רוצה להבין. לא יודע. בסדר, אנחנו מרווחים בנקודה. מייק, חשבת לנסות GTA? לא. כאילו אמרו לי על זה, אבל... לא ניסיתי. ערב טוב דמרי. אין, אני פלג רק יורד נקודות, זהו. אז אל תשחק איתי.
תצא לי מעלה. מייק, בת כמה אשתך? 24. מה הולך, נועם? תרמתי בחינם. בוא נראה, מה השם שלך? SDFGGG, מה זה? זה אתה, יא מלך, אני אוהב אותך, אני פותח לאתר מלא משתמשים ותורם לך. תודה רבה אח שלי יקר, מעריך את זה מאוד. אבל אתה יכול לעשות את זה גם מאותו משתמש כל רבע שעה אחי. אתה לא חייב לפתוח כל פעם משתמש. עושה שרתים? לא, עכשיו לא אחי. רגע, בואו נלך לבית הזה שוב. מה לא הולכים למקום הזה כי יש שם שתי כדורים. הייתי בטקסס ואז עברתי למיין. הייתי גם בטורונטו בקנדה. הייתי גם בניו יורק, עברתי. ניו המפשיר, מיין, בוסטון, כל האזור הזה. מה הם איתנו? יש לי 20 משתמשים ואני מתלבט אם לתרום $20. לא, אל תתרום אחי, אם אתה מתלבט אל תתרום כפר עליך. שלא תעשה לי ריפונד אחרי זה ותדפוק אותי. אני נולדתי בבוסטון. יפה? באזרחות? כאילו מן הסתם נולדתי. נחתו איתנו. נוחת על פאמפ. יש לו גם פאמפ נראה לי. אני עם טקטיקה. יש לי פאמפ להביא לך? איפה הוא? יש לי פאמפ כחול, זה טוב. אבל איפה הוא? איזה קומה? אין לי מושג. לא, נראה לי הוא ברח. לא ייקח את הכדור. בוא קח מיני. גם אני ארמני מצד אמא? רואה? חושב שהוא ברח פלג? כן, אני די חושב. לא לקח כדור, נכון? לא ראיתי. יוטבה יוסוקה. בוא קח עוד מיני. טוב, יש כן. פה כדור, יש פה כדור אחד למטה. הוא לא לקח, אבל סבבה. ויש גם, אמור להיות כדור גם בקומה השנייה. לא, אין. אין? בדקתי. לא תמיד יש. כי אמרתי אמור. נתקדם טיפה לכיוון פלזנט, נראה. תחצוב. יש לי חץ בקשר, אני יכול להוריד על האנשים 100 בקלות. וואו, איזה קרבות בנייה יש פה אחי. איפה אנשים יש להם כל עלות הזה? אין, לא מסוגל לראות את המשחק הזה יותר, אני שם אותך לרמקול וסוגר את המסך. הנה. מה זאת אומרת? לא יכול. אתה רוצה רק לשמוע אותי בלי להסתכל על שומע? המשחק? איזה גבר. מייק, אתה שומע אותה? כן, ראיתי אותו. בוא, אני פורץ אותם, בוא. אני בא, אבל אני בדילי כי אני ברגל. עד שתושיב, הוא הקיל שלי, הוא חייב להיות הקיל שלי. אחי, ממש כל כך לואו.
פלג. הם פה מתחתיי, אחי, לא. פה. אחי, כולם לא. אני עליו. מת? טוב, אתה אני חייב כדורים ליד, דחוף, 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 דחוף. בוא. מה, מי פגע בי? קח. זרקתי לך 30, תרים. יש עוד אנשים, יש עוד אנשים, אחי. כן, איזה. תעלה גובה, תעלה הגאון. הנה הם בתוך הבית. בוא, הם נלחמים. נו, אני יכול לגנוב את הכלים. נו, גנוב לא קיל. מאמין. אני בשוק, אני בהלם. הם פה למטה, אחי. תעלם. מה, אומייגאד? כן, אני עליהם, אחי, מה, אני אמא שלהם? נו, שרמוטות. אני מחליק לו חץ בקשת לתוך הבית. אני כל כך לא, אחי, יש לך משהו ללפות את עצמי? נו. מה? הוא לא, רוט לו 102, אחי, שלא לסיים אותי, כפר עליך. נו. אם הוא יעשה פה אדית לקיר, הוא יסיים אותי עכשיו. זהו, לאט לאט, הוא לא, רוט לו 102. שקט, אני רק צריך שקט, אחי. אין לי מטריאלס. נו, די להיות חנון. אלף בוא אליי. חטפתי לו, הוא ירד לדמת. בסדר, בוא תחיה אותי, אם יפרוץ אתה תהרוג אותו, אתה חייב לחיות אותי, אחי. לא, פה. אחי, בוא! אם הוא יבוא, אתה תהרוג אותו, אני 4 HP, מה, אתה מטומטם? מה אתה עושה? מה, מייק? כי הוא עלה, אחי, הוא אבל עלה אתה פה. תחיה אותי אם הוא יעשה פיק, הוא לא יעשה פיק! אבל הוא היה פה. הוא לא עושה פיק, הוא לא יעשה! אללה איתך. איפה היית כשהוא רקד? מה? זרקת עליו איפה מייק? שזרקתי עליו את הבוגי הרגתי בו. את חבר שלו? לא, החבר שלו היה בנוק מזמן. לא. החבר שלו היה בנוק ואז סיימתי אותו. אחי, חבר שלו היה כדי לקבל בנוק, ואז אני ואתה נו. היינו עליו בתוך הקופסה למטה. חיכיתי שיבוא, זרקתי עליו את הבוגי בום, ירדתי למטה בזמן שהוא רוקד, שמתי לו פעם של 102. אני הייתי 14 HP, דפק לי טקטיקה לאחד, הרג אותי. כי הלכתי לסיים את חבר שלו, וחבר שלו היה מתחתיי. אני לא הלכתי רחוק. למה פסקן, מה? מה זה מעורב? איפה הוא? אל תילחם, פלא, כפרה עליך, אל תילחם. מה, אני קמפר? לך תעשה לוט. אין לי איפה. אין, עשו פה לוט יש בהכל. לך פה מלא טאנלס למטה מתחת לרצפה, אני לא חושב שהם היו למטה בכלל. יש לך את הכדור שלי שם, לך תיקח אותו. איפה הוא? ממש בבית הראשון איפה שהיינו, מצד שמאל.
יופי, תטין. יש לך פה טאנל מצד ימין, לך תרד הטאנל. פה? מאחוריך, הביתה. וואו, אתה לא משחק פורטנייט. מה? אחי, יש פה למטה בונקר. אתה יודע איפה הבונקר? פה, כן. יש לך פה כדורים מאחוריך, תרים אותם. איפה? יש כדורים, תשבור את הבניות, יש כדורים, מלא. כן? לא, עוד לא, מצד ימין שלך תשבור את החצי הזה, חצי קיר, כן. טראפים. אני מתקמפר פה, קליל. בטוחה? המצלמה שלי בטוחה? מה פתאום אחי? אני בטוח במצלמה שלי. יפה, היא רגילה אחי. אין לך בעיה שאני חונק פה? כאילו... תחנוק אחי, אתה בארנה, נקודות. אולי מייק אפשר שרתים פרטיים? לא, אני חושב. סטייל כפרה לך, לא יכול. אתם נהנים, אני לא נהנה עם השרתים, לא בא לי. אחי, מה אתה רוצה? מה אתה רציני? היא מתוחה ממש? מה זה מתוחה אחי? מה? מתוחה למעלה, למטה, שמאלה, ימינה? מה זה מתוחה? בוא תסביר לי. אני כבר משדר ככה באותה זווית של מצלמה, זה כבר שנה אחי. לא נגיע במצלמה. אוי, לא. לא, הייתי בעבודה באותו יום, קריס. מייקי לא מתוחה, הכל בסדר. אני לא יודע מה הוא רוצה. אני לא יודע מה אתה רוצה ממני אחי, שום דבר לא מתוח, לא נגעתי במצלמה, אותה זווית, לא שיניתי שום דבר. חוץ מזה שהיום עשיתי טיפה זום, וזהו. לא נגעתי בהגדרות. אני רואה את עצמי בלייב אחי, אני לא יודע, יכול להיות שאצלך המסך מתוח, לא יודע מה, לא יודע אחי, לא... אני לא יכול לשנות מצלמה בגללך, כולם אומרים שהכל בסדר. אני לא יודע, יכול להיות אני פותח את הלייב שלי עכשיו, חכה, אני אסתכל, אני עושה פול סקרין. מצלמת טיל, פיקס. אני מחכה שהזון יגיע ואז אני אצא. אל תחריף עכשיו. הכל בסדר, מה היא במצלמות, תודה אחי. כן, הכל בסדר, יופי. אם כולם אומרים הכל בסדר אחי, אני לא יודע... רגע, אני רואה את כנראה שהבעיה אצלך אחי, אני לא יכול להחליף עכשיו את הזווית כדי שאתה תראה אותי טוב וכל השאר לא. בוא נמצא עדיפים חדשים. פלייסמנט. כשזה מישהו לא מחכה לי פה בחוץ. הנה מייק. צריך לצאת. יש לך את הכדור מצד ימין, תיקח אותו, לך על זה. לקחו אותו, שמעתי את זה. בטח, לא בנית עליו, לא לקחת אותו. איפה הוא? פה אמור להיות, איפה שהוא ממש שם בניות, כן, בהתחלה. לקחו אותו, אבל... באופן היה. עוד ימינה. פה, ממש איפה שכן, פה היה אמור להיות. לקחו אותו. צריך לעלות להר. וואי, באמת שהוא הרג אותי במקלדת. אני אסטים פשוט אותו ככה במשחק הזה.
מה העניינים? חזות גיימינג, שלום יאח. אלף קסום. אל תירה, פשוט אל תירה. פשוט תבנה ותהיה בקופסה. תן להם. תגיע בין העצים אחי, תגיע בין העצים, תבנה שם בין העצים, ואז תתחיל לחצוב טיפה, או שתכנס כבר, הבית לא, לקחו אותו כבר. תהיה שם ליד העץ אחי, לא, היית צריך להיות ליד העצים אחי, שתחצוב גם עצים, אתה מבין? יש פה אנשים, ואם אני שם אני אהיה בסנדוויץ'. לא, אתה לא מבין. מה העניינים, נדב? אתה קרוב. יכול להסתכל שם כמובן. ברוך הפירמידה. אוקיי, זה לא עליי. יש פה לבד? לא. תראה איפה זה בונה לי. אני לא רוצה להפיק אפילו. במה אתה עובד? אני עצמאי. תודה. מה אתה מנסה לעשות? סתם. אם אתה רואה? אני יכול לזרוק אליו. אתה רואה, זה עובר את הבנייה. לא, אני לא רוצה לראות. לך לזון, לך לזון. צד שמאל, צא בצד שמאל. אני מכיר את זה. נלך בין העצים, אחי. רגע. אחי, תאמין לי שאתה רץ, אף אחד לא ישים לב. כשאתה בונה, הם ישימו לב. זהו, בין העצים, אחי, תבנה. אתה מבזבז הרבה מתי את זה. כן, מה אני אעשה? חייב לרכיב, אתה יודע אם יספימו אותי או משהו. כן אחי, אבל אתה לא מבין שאני אומר לך שאם אתה רוצה לבנות, תבנה על עץ אחי, שיהיה עץ באמצע שתוכל לחצוב אותו. אתה לא מנסה להבין את זה. תראה כמה עצים יש לידך אחי. נראה לי מאחוריך, אם תעשה את זה, אתה יכול לחצוב את העץ. לא. נכון. אנשים לא מתים. כן, כדורים. תראה מה אני אעשה, אני אקיא. תמיד זה כאילו קרוב ממני, אבל... עזוב, אתה צריך ללכת לזון אחי, ממול, כן. בין העצים אתה אומר? בין העצים אחי. תקדם לעץ, תעשה קופסה, תחצוב עץ, שיהיה לך הכי בניות לסוף. תראה, אנשים לא לא רוצה אבל מתים. להיות בסנדוויץ'. אתה לא תהיה בסנדוויץ' אחי. אז לאן אתה אומר ללכת? כן, לך לשתי עצים האלה שם, כן, תעשה שם קופסה ישר. אל תבנה כשאתה יוצא, פשוט רוץ ותבנה. תראה איזה סנייפ אני חוטף טוב, מילה שלי. סמוך עליי. תגיד לי יולו, אני יוצא. יולו. כן, לא, העץ הזה, בשתיים כן, אלה. כן, פה תבנה. תראה, הוא לא בנה ליד העץ. כי אני לא בזון, מייק. נו בסדר, רציתי שתחצוב, יש עוד זמן לזון. בסדר. אני צריך להרחיב, זה לא טוב שאני בקופסה אחת. בסדר. תראה איפה זה בונה לי, איזה משחק מטומטם. נגמר לך הברית אחי, אתה רואה? בסדר, מה אני אעשה? לא יכול לשאול. תשבור את הכדורים האלה, אם אתה יכול לעשות אדיט ולתת לזה פעם. לא פעם. עושה?
כן, זה המיס. עזוב. כן, אני חייב שמישהו לידי לשים לאנץ' פה. הוא לא שם לידו, יכלת להביא לו פאמפ למצח. כן, אני יודע, היה לי מיס, עזוב אותי. אני לא יודע מה אני עושה באמת. אני יודע מה אני עושה. אנחנו לא מקבלים פלייסמנט. אם אתה לא מגיע לטופ 20, אתה בכלל לא מקבל. תבוא את הנטילה. מה? רוצה אותו במשום. נשבע, חשבתי הייתי עם ה-SLG. מה יש לך פלג היום? אני לא יכול לשתב אליי. אז מה אתה רוצה שנסגור את הלייב? יצא, נביא מישהו אחר. טוב. הוא אומר לי, אני לא יכול שאתה בלייב. למה זה מראה לך שאני ברדי תמיד? אני עוד לא יצאתי מהמשחק. זה שם לי רדי אוטומטית. מה אתה רומז? מייק לא יודע למה קשה לשחק איתך כשאתה בלייב? אתם מבינים את זה? שמאוד קשה לשחק כשאתה בלייב? אבל הצופים לא מבינים את זה. אתה בלייב ואתה משחק הכי גרוע שיש. כי אתה לא יושב בנוח אחי, אתה לא מרוכז נטו במשחק. יש לך מצלמה, יש לך מיקרופון, יש לך אנשים, יש לך צופים, יש לך שאלות, יש לך תשובות, יש אנשים שמשחקים איתך, אתה לא מרוכז ב-100% במשחק. גם בתנועות שלך, גם איך אתה יושב, ואתה לא יושב בנוח, כי אנשים רואים אותך לפי המצלמה, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה גרוע, איך הגעת ל-300? רק זה אומר שאתה יותר גרוע ממני. בגלל שאני הגעתי ל-300 ואתה לא. אתה מקנא, נכון? זה אתה מבלצה. מה איתך, סימה? רדיתי מה היום? לא, אי אפשר שרתים אחי, מצטער. אם המשחק הזה אנחנו לא נתקדם עם הנקודות, אני אעשה משהו אחר. אי אפשר ככה. אנחנו מפסידים. מה הולך, ויגל? בוא לפה. אם תיתן לי הזדמנות לתקן את הטעות שעשיתי רגע לפניך. איזה טעות? על מה אתה מדבר? מה איתך ויגל? מה נשמע דון? מה העניינים עדן? יכול להיות שאני לא מדבר מדי פעם, אבל זה קשה לי להתרגל למה קשה להפושט אותו. מה העניינים ישראל? מה נשמע דון? שלום אחי. כן, אני אשתדל לדאוג. לא בטוח, אבל נראה. תשמע, אני סתם מת כל משחק, באמת. סתם. נחתו איתך? מה, זה לא מרים את הנשק. איזה דיליי, איזה לאג. כן, גם לי יש את זה.
על השרת אחי, 80 פינג. גם אני, גם אני. לא משהו לא מה? טוב עם השרת אחי, יש לי לאגים. גם... אני לוחץ ואחרי זה עוד איזה שנייה ככה זה מגיב. אחרי שנייה. אין לי פאקט לוס אבל, 0-0. טוב, לא משנה, בוא נתקדם באזור הזה. אין לי עוד שוטגן. גם אני אין לי שטגן אחי, אני עם דאבל פיסטול. אני AK ו-SMG. זה טוב מאוד. רוצה את ה-AK? לא. מייק, חשבת להיכנס לכלל ארגון בתור סטרימר? לא אחי, אין לי כוח לכל השטויות. הייתי והצטערתי על זה שנכנסתי, סתם חייבת לי לבוז זמן. סתם אתה מפרסם אנשים על פרש אחי. טעות שנכנסתי. יש מרווח בינינו, חכה. ופה אנשים פתחו את התיבות. שוקים פתח אותם. הם בספינה. כן. אנשים חלות. גם לקחו את הספינה, גם פה את התיבות. אפילו לא שיר כלום אחי מהתיבה. חמדן, הנה. שם, איפה שסימנתי. הוא ראה אותו. הוא שותה, הוא אוכל זה. בננות. נוק. טונר. הנה. בדרך רק שולח אותו. איזה פעם. ארוע. תן לי קצת. יש את העלות של השני, לא נגעתי בו. איפה העלות שלו? פאמפ לכחול יש לך, אין לו. יש לך פאמפ ירוק פה. רגע. בוא נעשה פה לוט. הורדתי להם את כל השילדים הסטיקי בום. את כל החיים, סליחה. הבאתי לו נוק עם הפומפות. כן, זה היה טוב. טוב, נראה לי נתקדם טיפה לבתים, למה אני לא חושב שהם עשו שם. אמור להיות פה כדורים, בוא נבדוק. בוא לראות כדור אחד. מדי פעם זה 2 אבל... הם היו גם בבתים? איך זה הגיוני? אני לא רואה את הכדור, אני לא רואה כדור אחד אפילו. זה אני. יוצא לי מהטבעות, אני פשוט... הם עשו פה לוט? הם עשו חלק בבתים. אז יאללה, תעשה. בא לי לקחת מיניגן ופשוט תחיל להשאיר אותו לסוף ולרסס אנשים על ימין ושמאל. מה אתה אומר? עולה אנשים... מה? עליי מישהו, הוא התחבא. מה, איך הוא הוריד את החיים? ככה הוא כל כך... בוא אליי, בוא תעזור לי. אני ממש טוב אחי. אני 8 HP. איך פספסתי אותו? יש לי בנדג'ים. בוא תביא, הוא למעלה, הוא ממש למעלה. תשמור עליי בינתיים, אל תצא מפה. יש לי לנצ'פיט גם. הוא ברח אמא, הוא ברח. לך עליו, לך. מה? הוא פה. הוא עוד פה. מה אתה זורק עגבניות? בטעות. יאללה בוא. בגלל זה לא ירה לי, לא היה לי כדורים בפאקינג פיסטול.
חטף 78 שילד. בוא, איפה הוא? ברח. לאן הוא ברח? אין דבר כזה ברח. איפה? אין לי הוא מושג. פה למטה, הוא פה למטה. כן, אבל אנחנו צריכים להיות ביחד, פלג. קומה למטה? כן. נייס. איזה דאבל יש לך פיסטול מיניז או קיבל. משהו? לא אחי. בנדג'ים רק. היה פה תיבה מקודם, שמעתי אותה, איפה היא? אני לא שמעתי. כן, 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 היה פה תיבה, אחי. הנה, אני שומע אותה מעליי. צ'אק ג'אק בבקשה. בסדר, אנחנו עם 3 קילים, נכון? כן. אבל עדיין, זה לא אומר כלום. חייבים ניצחון. זה קשה מאוד לשים ניצחון במשחק הזה. יש פה מלא טרייארדים, אחי. תראה, גם אין לי שילדים. בדיוק זה בסדר, משיג לך. זה המאזון, אחי. טוב. בוא, יש פה תיבה, ניקח אותה לספינה. חובזון. חובזון הבא. לא ממש. שמעתי מישהו חוצב פה נראה לי. שקט. טוב, עזוב, אני הולך לתיבה. פתח אותה. אני מניב. יש. בוא תיקח. אני פה. תנהל על עצמך, כי כולם עכשיו מגיעים לאזור הזה. יש שם תיבה, אני הולך. יש שם כדור. אני רואה. לך תיקח אותו. צריכים סבבה. אותו לפחות, שאחד ישרוד. חוצב פה. שונא את המקום הזה, את המים כאילו, אבל לא. זה ממש... מאט אותך. הנה בן אדם. אני לא רואה עץ מסתיר לי. גם באזור הזה. סבבה, ראיתי גם מעליו יש כאלה אנשים עם יש פה כדור. ביג שילד, בוא תשתה את זה. הוא רוצה לבוא לכדור נראה לי. הוא לא יודע מי יודע מה. איפה הלכת? שמתי את השיט, תשפר. לא, הכל טוב. אני לוקח את הכדור, סבבה? סו. יש פה סורק את האזור. אני בא איתך. בוא נתחבא, עזוב אותך. בוא לפה ליד הגייזר. אני בא, חכה. וואלה. מווד. פה בנג' אני אקח אותו גם. אתה בלי ווד? מה, אני מקס ווד, מה יש לך? בוא, אני בטרטל. רגע, אני בודק פה רק את הבודקי הזה ואני בא. אני חוצב. מה זה? מה זה? הכל רועד פה אצלי. מה זה? גם אצלי רעד. מה קרה פה? לא יודע. אחי, יש פה לאנצ'פד, RPG או סלאר, דבר אליי. RPG. אחי, משהו קורה, אני עולה. אני בא אליך עם גייזר. אני משהו בקובייה, התהפכה, נערף. משהו בלוט לייק.
מה ניקח? RPG? סלרפ? או לאנשפד? RPG אני ארים. אני לא לוקח אותו, יאללה. יש לי מקום אבל. יש לי גם. יש לך כדורים לזה? לוקץ? לא, לא, טוב, לך לא, לזה. לא. טוב, אני ב5, סבבה. אל תתרחק. לא, אני מחפש פשוט לוט, אחי. יש פה ביג, הנה, אתה רואה? אני אשתה אותו. או שנחזיק אותו. אני מיני אחד. זה מיני אחד. מה אומר? אני אשתה את הביג? כן. אני מקס 200. מקס 300. רגע, אני עולה פה טיפה להר לראות אם יש שם משהו. אני עם הכדור, הכל בסדר, אל תדאג. אתה תתחיל להתקדם לזון, אחי. אם יש לנו איך אנשים, דבר אליי. שלום, יפה. טוב. מה שלומך? מה? You are so beautiful. Get out! אין פה כלום. בוא. יש פה, אני עושה פה טרטל מווד. אני רואה אנשים. שם. יש שם נוד, אולי אני אעבור, אני אקח להם אותו. לא, אני לוקח גייזר לזון. רגע. יש פה מיניס נודר. הם פה אבל. אתה יכול לפתוח איתם פייט. פעם כחול. אני פה אחי. ביג, לקח לי את אני לוקח. פעם כחול, הכל. תשאיר לי את הפעם. בוא לזון. הם פה מעלה. הוא פה מה עם מעלה, הביג, הוא אחי? בונה. מה עם הביג? לא יודע. קח אותו במקום בנג'ים? כן. הם פה מעלינו. אגב, יש לי לאנצ'פד. טוב, יש אל פה תיכנס גייזר, לפייט, אפשר לך לתת לזון, לך אותו. לזון. לא, לזון. פלייסמנט, אחי, 27. אם יכול להגיע לטופ 20, נקבל 3 נקודות. בוא איתי. אל תיכנס לפה. אל תהיה למטה גם. בוא נהיה ביי. יש פה אנשים ראיתי רק. הם זרקו פה לא מיניס, מזמן. בוא. סבבה, אני עם 4. סבבה. טוב, בוא נתפוס פה. עם 5. בוא נהיה פה. בא אליך. זו הפינה שלנו. בא. כדור על העץ. באלוהים כדור על העץ. אני אעשה כאילו לא... איפה? מסמן לך? ירד. נחצוב את העץ. לא, אני לא כל כך אוהב את המקום הזה, אין לי פה זווית לכלום. בוא נראה את זון הבא ואז נתחיל להתקדם. בוא, נעשה אדיט. יאללה, אני איתך, אל תדאג. אני אקח את הגזר. אז סבבה. תמשיך. יורים עליי. בוא לפה. לא, איפה שאני. אתה רוצה תראה ללכת כמה לשם פה גם בבלוק? תראה זה... לא. בוא, פה מקום טוב, אחי. בוא זרוק לי ביג. מה, אתה רציני? פגעו בי באוויר, מה אתה רוצה מייק? לא, ואז לא יהיה לי הילים. אז אני אשאר בלי חיים, רק שיהיה לך הילים. סתם, בוא תיקח אותו, תביא מיניס במקום. זו לא הכוונה שתהיה מטומטם אחד. לא, אתה באמת שאתה לא יודע לשחק סקרימים. נשבע שכן. ממש. תביא 2 מיניס שיהיה לי. זה מה שהיה לך 4? תחזיק 2, אני אחזיק 2. כן. טוב, אנחנו צריכים להתקדם טיפה קדימה. אתה לא בזון. בסדר? בוא, יש לי טרטל מבריק פה. תראה. בוא, יש לי טרטל וחוסם. נעים, שניור. אני מרחיב ימינה. לא, אני עושה אדיטים, כן? אל תשכח שאני מ-RPG, כן? יש.
אמרתי לך, בוא נגיע לטופ 21, אנחנו נקבל זה. כמה כדורים אתה לסנייפר? אני עם 3. 53. זרוק לי זה 15. זרוק לי זה 15 ככה. תודה. אין על מה. רק תצלוב במישהו. אני עם דיגל. איפה אנשים? איפה זה לא... תשכח שיש לי לאנצ'פד, כן? אתה יודע מה? בגלל שאני עם הכדור, אז תיקח אתה את הלאנצ'פד שיהיה לך. יש אנחנו בזון. יופי, אנחנו בזמן. אני עם הכדור פה, אז הכל בסדר, אני יכול לברוח לסדר. אומייגאד, כמעט מתתי מחץ וקשת. בוא, תעשה אדיט. זהו, הוא יכול להכניס את החץ והקשת ולפגוע בך גם אם הוא לא רואה אותך. אז אל תפתח ככה. אוכל עליי. לא, לא. היי. אין פה אנשים למטה? יש. פה. יש נראה לי. למה אתה סוגר לי? תרגל, אחי. יש פה דרופ מאחורינו, אולי נלך אליו? מה אתה אומר? לא, לא, לא. הוא לא בזון. אנשים יבנו עליו ישר. עזוב. פה מישהו ממש בנה. תנסה לתת עיתים באוויר אני שונא ככה שהקיר לא שלם, אתה צריך לראות חצי כזה. כן. אפשר לעלות עוד קומה אם אתה רוצה. אני עולה. בנה לכיוון הזה עוד טרטל, תרחיב אותו. למה מאוד? אחי, איך בא לי להפיל להם את הבניות האלה. איזה סנייפ בייבי! הוא בנוק, פה. אחי, מה זה? אני 2 HP! אחי, הוא לא יכי את חבר שלו, אין מצב שהוא מחיה אותו. אנחנו צריכים את הקיל הזה. אומייגאד, הוא ממש מעליהם. זוז אחי, אתה חוסם אותי פשוט, זוז. אנחנו יכולים למות גם בגלל שאתה רוצה את הקיל הזה. נו, אז מה, הנה בבקשה. קיל זה נקודה, אני חייב לצאת מפה. אז אני אשים לי לאנץ' לזון. אתה תצא עם הכדור. הנה בן אדם, הנה. יש לך בנדג'ים? אין לי שום מילים. חייב להרוג מישהו, אומייגאד. תראה, פה, אני בונה. נייס אתה, אוהב אותך. תראה, בולה. רגע. יש פה מיניז, אחי. לקחתי לו את המטל. תשמע, אני יורד לשים לאנץ' קמפייר, בוא אליי. יש לי גם מיניז. אני לא צריך. זה אני צריך באמת. אין לו, נשחק את זה. רוץ הזון. אני עם קמפייר, בוא אליי. מה אתה עושה?
יא בוט, מה בוט? שם לי קיר, מה בוט? מטומטם אחד, תצא מפה. לא, אתם פשוט, יש פה אנשים בלייב מטומטמים, הם לא יודעים מה קרה שם, הם לא יודעים. מה שהם יודעים להגיד זה נגר. אתם פשוט לא יודעים, כשאני באתי לראות עם ה-RPG הוא פשוט שם לי קיר. אני יודע שהוא עשה את זה בטעות, אני לא אמרתי כלום אליו, אני לא מדבר אליו בכלל, כן? אני לא פניתי אליו בכלל, אני מדבר אליכם, אלה שרושמים בצ'אט יא נגר יא בוט. אני לא מדבר עם פלג, זה קורה בכל משחק, הוא שם קיר בטעות כי הוא רצה לחסום שם כדי שהוא יירה עלינו, זה בסדר, זה קורה, הוא לא קשור למה שאמרתי. אני מדבר עם הבוטים האלה שמשחקים, שמדברים בצ'אט, המטומטמים האלה, הילדים. אני לא מאשים את פלג. אני מלעד. אתה מכיר את סורי, אני דוד שלו. לא, מי זה? נו, אחי, הוא פשוט נחת שם, רציתי לתת לו RPG אחי, להעיף אותו קיבינימט. כן, אבל אתה לא ראית, הם הסתכלו עלינו עם אחי, הוא עוד לא נחת, הדבר הוא הזה עוד של לא נחת, אני מכוון עליו, אני מסתכל עליו, אני רואה אותו נוחת. כן, אני יודע. אני חיכיתי שינחת לתת לו את ה-RPG הזה. אתה פשוט גם לא אמרת שאתה הולך לשים קיר, אתה לא נותן אינפו אחי, אתה לא מדבר. לא, כי אני לא צריך לתת אינפו שאני שם קיר, אתה גם לא היית עם ה-RPG. אתה היית עם ה-AR, ואז אחרי ששמתי את הקיר אתה שם את ה-RPG וישר ירית. לא, שמעתי אותו נוחת, ואז שלפתי את ה-RPG, אמרתי לי, זהו, אני דופק לו RPG. היו 2 אחרונים אחי, חבל, היינו נצחים את זה קליל. הורדתי לו איזה 180 חיים. אני יודע אחי, חבל, באמת. הבאתי שם צליפות אחי, אלא ביוקר. תראה כמה נקודות עלינו. מה? 3 נקודות. איזה 3 נקודות? ירד עכשיו 4. אתה... אני לא יכול עם הפושטוטו כזה. כן, קטרפילר. מה העניינים אחי? מייקה פה, מה איתך? זה רום דובר. מה איתך אחי? הכל טוב? גם לי זה קרה שעשיתי איזה קיר בסרטון, כולם כתבו שאני נגר באפס. סתם ילדים חרות אחי. למה הם היו במקומך והיה יורה עם RPG והחבר שלו היה שם לו קיר, אז אתה יודע אחי, הוא מכנפיים, ישר הוא טס באוויר. או שהוא חסין ל-RPG אחי, בולטי פרוף הבן אדם. סתם ילדים קקות. מה, אתה יש נראה פה כמו כדור דוגמה אחד, של קסטרו. אני יורד ולוקח אותו. למה קסטרו אחי? למה אתה... לא, הם נחתו כבר... יופי. מישהו נחת לקחתי להם. כן, 2 נחתו שם. כן, ראיתי. תעשה לוט. איזה קוד אחי? אני לא עושה שרתים מלך העולם. אין שרתים עכשיו אחי. אני בהפסקה מהשרתים. המחנה... יורים לי לכדור. יש פה מכונה לידי, אני... ספק שאני... כנראה שיפרצו אותי בקרוב, אז תהיה באזור. הם באים אליי. הם שמו קנון אחי. מה? אני בא אליך. לקחתי ריפמה. אומייגאד, נראה לי אני בורח אחי. אני פה, אני לידך. אני אתן לך קאבר עם הכדור. הוא למעלה, הוא שם למעלה. תן לך קאבר עם הכדור, לך. אל תחסום אותי. הכל בסדר, יש לי נשק. יש לי ריפט, כן? תהיה צמוד אליי אבל. כן, פה. פלג, תעיף את הכדור. הנה הוא פה. פומפה, פאק סייק.
בית עליו. אחד HP. נוק. או, איזה נוסקום דפק לי, אחי. אין, יש לו רק סנייפר, פלג. טוב אתה. לא ידעתי איפה הוא בכלל. אחי, איזה אומץ שאנשים פשוט פורצים עם סנייפר. איזה אומץ. היה לו פיסטול, הוא פרץ אותנו, תראה, הם מטומטם. והשני עם סנייפר, אתה מבין? הם חשבו שאנחנו הגענו לפה בלי כלום. יאללה, תמשיך לעשות לוט. יאללה הוא. היית עובד באופני בירה? לא היית עובד, זה היה עסק שלנו אחי. הוא עדיין קיים, אבל בהרצליה עכשיו. שתי ריפטים אחי. מטורף. יאללה. מייק, איזה אינטרנט אתה עבוד? תן לי פעם כלילים, משהו. מדקיט. טוב. אם אתה רואה לי אייר, תגיד לי. וואלה, עצבים אני... אומייגאד, תבע לג'נדרי. חבי, משהו לג'נדרי. מודי, כל אני אחד לוקח שרושם אפס סנייפר. משהו בצ'אט שלא במקום, באמת, בשיא הרצינות, עכשיו אני מדבר איתכם, בן במקום, זהו, אני כבר לא מלחם על אנשים, באמת. אין לי כבר כוח לילדים האלה. מצידי שלא יהיו בלייב, לא רוצה שייכנסו בלייב. אם הוא רוצה שייכנס, שיפתח משתמש אחר. אותו משתמש לא רוצה אותו בלייב. באמת. כל אחד חושב לעצמו שהוא יותר טוב. יאללה. שם אחרי מקלטת ונותן את חוות דעת שלו, לא רוצה לשמוע את החוות דעת שלך אחי, אל תיכנס לי ללייב גם. בוא נראה אותך משדר ומשחק. אני 5 פומפות. רגע, עושים טורנירים? מה, שרתים פרטיים? לא אחי. אני אקח את המגדל. יש לי מיניז. אתה יכול להרים את הפומפות? לא, אין לי מקום. אין לי מקום. מקום מלא פתרון. 6 מיניז. יש לי דיליי שאני מרים דברים מדי פעם, מה זה? פינג ממש גבוה אחי, 80 פינג, זה מוזר. לא, זה לא היה מקודם. עוד פומפות. תודה תואריה. היי מייקה, איך? כותב פייג'י בשולחן החדש. וואלה אחי, אני לא יודע באמת. היום הבאתי אותו מהצפון. הוא פה במרכז כבר. מוכן. איפה כאילו תכין אותו והכל ותכניס את החלקים בבית או במקום אחר? אני אבנה אותו במחסן. מחסן של העבודה. שם אותו שם, אני אבנה אותו שם, אז אני אביא אותו הביתה. אחלה. במקום לא וואו, זה מחסן סך הכל, כן? אבל שם אני הולך לצלם את זה. זה לא איזה מעבדה הכי מפוארת. מחסן. בואו נגיע ל-200 לייקים. יש פה תיבה? מפה. זון אחי. לא טובה יוסוקה. זה לא למה זה לא בונה לי שם אבל? תראה כמה חיים ירד לי. יש פה בן אדם. משחק טוב בסך הכל. אני בא. אני פה.
ניסה לצלוב בי, אתה מבין? לקחתי את הגייזרים אחי, לקחתי את הזיפלן, אני לא הולך איתו לזון. כן, אני פה איתך, אני מאחוריך אם לא שמת לב. עליל ביותר. מה, אנחנו חייבים כדורים? אני עם 37 כדורים אחי. לייר יש לי להביא לך. הם עשו פה לוט אחי, כל פרזון. פינה. בוא נבדוק אם היו ב... זרוק לי כדורים רק. בוא, אני בא אליך. תן לי לחצות אותו זה. מה? יש פה כדורים. כמעט פה כדורים. שמעתי אותם. מה? הנה פה. אחי, נו באמת. פיניש. אחי, נו באמת. שתי מימפים חדשים לפרוטוקול. איך זה? איך מתת? הוא פעם חדש. מה זה משנה? הורדתי לו 80, הוא מוריד לי... הורדתי לו 80, הוא מוריד לי איזה 150 ככה הייתי. אתה יודע מה הבעיה שלי במשחק הזה? שאני זהו נינן על בן אדם, אני חייב כאילו להרוג אותו. יכלתי לעשות אדיט מהקיר האחורי אחי, פשוט לעלות לגובה, לתפוס הייגראונד עליו. אבל פחדתי שהוא לא סיים אותך. מפנש אותו. כן, והיה מפנש... לא, כן, ויכלתי לפנש אותו. הוא יכל גם לפנש אותך, אתה מבין? אני לא יכול להחזיר אותך למשחק. פינש אותי. איך אתה חושב הייתי כזה לואו? לא, לסיים אותך לגמרי, כאילו. הוא הביא בדאבל פיסטול. הוא אומר, קיללתי ולא אמרתי כלום, הוא אמר לי, עיוור שהוא לא רואה מה כותבים. מי זה? זיו. אם הייתי מסיים את חבר שלו, יכלתי להרוג את השני. שאני בא. 169, חברים, תנו לייק. צייר אותה. קפוץ. יאללה, ראיתי פה. יופי. כמה בערך המחשב שלך עלה? הרבה כסף אחי. אפשר להגיד 40,000 שקל. שתי מחשבים. מי התאמן הכי טוב בארץ בפורטנט זה ממש חשוב. זה לא, למה זה חשוב? בוא, לפני שאני עונה לך על השאלה, בוא תגיד לי למה זה חשוב. למה, אתה הולך לקבל כסף אחרי מזה שאנשים עונים לך? לא הבנתי, מה חשוב בזה? אני נוחת בבית. פה. אנשים הם לקחו את הכדורים למעלה, הם יורדים למטה ללונלי אני חושב? לא? אז בוא תהיה לידי, או שהם לא באו.
הוא אוהב סנייפר לג'נדרי. קח טקטיקה אפור, שם פאמפ. אתה יודע, מקודם היה לי שתי ריפטים ככה סתם אלפו אחי. היה לך ריפטים? שתי ריפטים. כאילו, אם הייתי מניאק וזה, הייתי פשוט שם ריפט והולך אחי, בורח. וואו, פשוט היינו לא רציתי להשאיר אותך שם, לבד. סתם אחי, עכשיו יש לי גם ריפט. אני לא משתמש עם הריפטים אחי, פשוט לא רציתי, אתה יודע, להשאיר אותך שם יכולתי לברוח. לא, לא משנה, אין לי לסיים את חבר שלו לברוח, יכלתי לעשות לו פיניש להמשיך את הפייט, יכלתי לבנות לגובה, יכלתי לעשות מלא דברים אחי, פשוט ננעלתי עליו. בוא קח סלארפ. או, בלקין, שלום שלום. מה איתך בלקין, יא אח? אחלה ביל. קח סלארפ. רגע אחי. אני אשמור אותו אחי, אני לא אשתמש בו. יש פה מלא פטריות שאני יכול להיות פול. נו, אז אני הייתי יכול לשמור אותו. אז קח אותו, מה? רגע, אני פותח שחק את זה. אני מרגיש קצת מיני. שכל אחי, קצת שכל, יש פה מלא זה. קצת איי-קיו. הנה מיניס, אמרתי לך. מייק, תראה את ההגדרות? תכף אחי, שנייה. אלה ההגדרות שלי. אם זה כל כך הכי חשוב לך, זה ההגדרות שלי. פול שילדים. ואני די בטוח שאתה לא הולך לשים את ההגדרות כמו שלי, כי צריך מחשב טוב יחסית אחי להגדרות כאלה. אתה משחק בדו, ארנה, כשאתה משחק אחי סקרימים. עליי אנשים, עליי אנשים. חטף 150, 160. אין לי פאנט אחי. רגע, אני בא. וואו, זה רחוק אתה. מת, איפה הוא? מת. מת? איפה חבר שלו? אין לי מושג. רגע. בטח הוא רץ לחבר שלו. תן לידי, תן לידי. קיבלתי את מהטראפ שלו. בטח חבר שלו פה. מין טקטיקה. הנה חבר שלו. איזה פאמפ הוא קיבל. זה פאמפ גם ממני קיבל. 180. אין לי פאמפ. יש לך פה, ירוק. איזה פאמפ, עשיתי לו 360 גם אני, קיבל הבאתי לו 180. טקטיקל אחי. טוב, רק תדע שיש לי ריפט, מה אני מיאב? שלום אחי. אחלה. לא סבבה. אל תפחד להשתמש בו. לא מפחד, אבל אם אתה מת אחי אני בורח, לא... כן, לא כן, נשאר. כן, הכל טוב. כאילו הכל אם טוב. אין לי... יש פה בפנים גם... סטון? ראית איך הוא בנה כמו משוגע למעלה? עזמתי כן, אותו. יכול. עד שהוא שבר את הקיר וזה... השתמשתי באבי סנייפר כדי להפיל אותו, ואז בניתי מעליו, ואיכשהו יצא הבאתי לו פאמפ של 180 כזה. כן, אני הייתי כבר עליו קצת והיינו. לא נכון. תראה מה זה, תראה מה. רגע, יש לי סטינקי בומס. אני יכול להביא בסנייפ רגע?
מאחורינו. סיימת להתחבש לו? הוא מפנש, לא, הוא לא מצליח. בבקשה מייק, תראה, לא. קיבל ממני פעם של 100. רגע אחי, תן לי ליכוז. זה לא פגע, יא אללה. התחלתי להביא לי לייזר של החיים. איזה באסה, יש פה איפשהו טראפ כזאת שמורידה לך חיים. כן, כמעט הרג אותי הדבר הזה. איזה באסה. איפה זה אבל? לא יודע. תיזהר. הנה זה, מולך. איפה? מה, מאחוריך? הנה מייק, מהקיר הזה, אתה לא רואה את זה? מה יש לך? הקיר הזה, כן? אתה רואה את זה? יופי. ננסה לקחת פלייסמנט, אנחנו בינתיים ברווח של נקודה אחת רק. אבל אין לי... איפה המיני שלך? אין לי מושג איפה עלות של עיינה. מייק, אתה חייב להוסיף פה פלייסמנט. מיני אחד. מה אתה אומר? מיני אחד או סנייפר? מיני. סנייפר לא עוזר בסקרימים. רק כאילו להביא קילים, אבל... צריך להתחבא, לא לעשות רעש. אני לא יודע איך הוא שם את הטראפ בלמטה אחי, באמת שאני לא יודע. צריך להתחבא. בהלם אחי. איך הוא הדביק את זה למטה? נלך להשתין כבר חוזר. בא לי את הסטיקי בומס האלה. מיניז. מה אני אמור לעשות עכשיו? זה לא טוב שאני מחזיק מיני אחד. אני מעדיף סנייפר על המיני. עדיף לי SMG. כן, חושב, לקחת סנייפר ולי SMG. נראה לי סנייפר, יש לי כאילו סיכוי לצלוב באנשים מרחוק. טוב, אני אחזור, איפה הפייט הזה היה? לא למטה, לא? קח את הסנייפר. אולי תהיה ליד הגייזר.
יש פה אנשים, אומייגאד. כמה יריתי? אני בשוק, אני בהלם. אין, ידעתי שאני צריך סנייפר. אם היה לי סנייפר הייתי צולב בו. סלרפ, סלרפ, מדקיט, משהו, סלרפ. הלו. מה איך אתה לא? הם צלפו בי, אחי. הבאת לי מילקי, אתה נגנב. אין אחי, אני 7 HP, לא היה פה איזה בנדג'ים, משהו שראית שהיינו פה? יש פה קמפייר. קמפייר ויש עוד בתוך שם עוד 2 קמפיירים. אני אחרי זה אגיד לך איפה הם, אם תצטרך. אתה תצטרך. יופי, 3 איזי. אז לאינטרנט, אתה יודע שאני עובד בבזק ופרוס לאינטרנט. מישהו רוצה איתי ארינה עם מינוס 26. איזה גבר. תראה, אני אגיד לך איפה יש. בתוך לונלי. יש 2 קמפיירים, אחד ליד השנייה. אם אתה צריך. אנשים? זה עליי? תברח, תברח, יש לו RPG, תברח. ריפט M2, ריפט M2, שים ריפט M2 ועם RPG. רגע אחי. יופי. ברח לצד השני, לצד השני. ותהיה בטרטל. כמו גנגסטר אני חוצב. תיכנס לזון טיפה, כאילו תהיה בקצה רגע. מתחת להר וטרטל. האבוד אחי. על טופ 7 מקבלים עוד 3 נקודות. חוצב פה אחי ונשאר פה בפינה הזאת. כן, כן, תעשה טרטל בדיוק בקצה. אני רוצה זווית טובה לצד בהם. זה בזבוז רצח, אתה לא בזון. אתה יודע אחי, אני יודע כפר עליך, אני יודע.
איפה הוא עולה, אחי? אני בזון. תרחיב את הטרטל, שיחשבו שאתה שתיים. מטל. זהו, תתחבא, תיקח פלייסמנט על 7. מקום 7. יש פה דרופ? איפה הדרופ? על ההר. אל תעלה אליו. בר. כולם שם. הוא בונה? על ההר מעליך, אתה במקום מצוין. אתה במצב מצוין גם. חוץ מ-HP. תרסס. אל תיתן לו סמטה בגלל זה. נייס! בהונולולו. תתפלל שמישהו יעשה מריפ. הוא יבוא מאחוריך. רוץ לזון. באמת! לא ירה לך. יפה, לא נורא. אם הייתי מוביל לו את הפמפ הזה הייתי הורג אותו, אחי. לא ירה לך, ראיתי. כמה חיים הוא היה? בבקשה, אל תגידי שיצאת. הוא הרג אותי וקיבל 50, היה 70... היה 30 חיים בערך. היה 30 חיים ו-18 שילד, אחי. הורדתי לו את השילד בזמן שהוא עלה למעלה לגובה. הבאתי לו הדשוט של 62, אחי, ועוד 34. ראיתי. לא נורא. מה אני מפרח? כאילו, הוא הסתכל כזה לצד, אחי? זה פסה. יכול להסביר לי למה זה עושה לי רדי לבד? אני לא עושה רדי תמיד. זה ישר עושה לי רדי. אני הולך לי את הסקין הזה. לא הספקתי. תראה את אמא שלך, אתה מדבר אליי, אחי? מה יש להם שרתים? לא, אחי, אין שרתים היום. מה נמרן? ראיני משלב, שלום יאח. ראיני המשולשים של טרייספס. וואי, כך קניתי אתמול את כל החנות עם הקוד שלך. מעריך את זה מאוד, אורי. חברים, לא נשכח לשים קוד בחנות, עולים מייק אם אתם רוצים, נשמח מאוד.
עוד פעם לא לי? כן, מה רע? חבר'ה, תוודאו שהקוד שלי בחנות עדיין נמצא כי התאפס אתמול, שלשום התאפס הקוד. כאילו, כל שבועיים זה מתאפס, אז תוודאו אם אתם רוצים לשים את הקוד שלי בחנות על מייק. מלך העולם, אתה יוטיובר מעולה, מוציין אלוף גבר ואתה יוטיובר אהוב עליי, נודר נדרים, אתה מלך מלך. תודה לך, שני מזרחי. אשתי מתקשרת אליי מהסלון, מה היא רוצה? מה היא רוצה? מה את רוצה מתקשרת מהסלון? מה? הנה, מטר, אני שומע אותך. בסדר, מה שלומך? באים איתנו? ברוך השם, מה? אני בלייב. באים איתנו. מה שמעת? אנחנו לא הולכים לשום... קח כדור, קח כדור. קח כדור. איזה מסעדה? קח כדור, קח כדור, יש פה 4. אין מסעדה. יש לך פה כדור, יש לך פה כדור. מייק! לא, הוא לא שומע זה אותי. זה 1 באפריל. נו, יום שישי, נו, כל יום מסעדה? אין מסעדה. תקשיבי, אני בטורנירים ואת מציקה לי בטלפון ואת חופרת. תתנו לה בבקשה טיימאוט. לא נעשה כלום. נו, בסדר, מה הבעיה? תעבדי מחר. שמישהו ייתן לבנק, כפר עליכם, היא חונקת. ביי. יש פה SMG כחול 2 אחי, כפול 2. תודה. אני עם RPG, אז אם יש לך רוקטים תגיד לי. אם תמצאי מסעדה שיש בה פסטה, שירה לפסח, אני זורם איתך. בוא קח מיני, בוא קח מיני. אה? יש לי RPG. אם תמצאי, אני זרום. לא, את צריכה לבדות. אין דבר כזה ככה לנסוע. אז אני אבוא יש איתך איתנו נאכל אנשים. ואז נחזור. מה, לא שמעתי פלג, מה אמרת? יש איתנו נולדו. יש פה אנשים? כן, 80 פעם אמרתי את זה. אני הנה, ראיתי, שמעת אותם? אני פשוט הם עם המחתי את כדורים. האוזניות כדי לשמוע אותה בטלפון, והיא מציקה לי. הנה פה. זה החבר שלו גם פה, נראה לי. אני לא מבין איך אתה בונה ככה, כאילו, אתה לא מסתכל מי יש לידך, פשוט אתה בונה. אתה רואה את הכדור השני? רואה את הכדור? סימן עליו, שלא ייקחו אותו. הנה פה, הנה. אתה רואה אותו רץ? פוצץ. נו, ברחו, אז זהו. אתה מקס ווד? כן. איך? כי אתה לא יודע לשחק, אחי, סקיל. Are you sure about that? I'm sure about that. I don't think so. Sure about that? You sure that you sure about that? Yeah, I'm very fucking sure about that. You sure that you sure that you sure about that you sure יאללה, שתוק. about that? הוכחת. בוא קבל כפה, בוא. בוא קבל כפה בוא. בוא קבל סטירה, בוא. תביא איתך תביא טוש, אחי, יוצא לו שחור. תביא את, כן תביא את. טוש, לא עט. עט לא יעזור. חייב טוש. תמספר את השיניים שלך, לפני הסטירה. למה זה הולך לעוף. יש פה אבי סנייפר, אם אתה רוצה. כן, אני כאן. כואבת לי הבטן. תגידי לה שאתה בנוק, אתה לא יכול לדבר איתה. אני בינוק, כואבת לי הבטן. שתחיה אותך. בוא תביא מדקיט. יוט ויומט. יוט ויוסוקה. מייקה, כבר זוכר אותי, אתה אלוף הארץ בכל העולם בסבתא רחל. מי זאת סבתא רחל?
פלג, I'm moving on. אתה לא שומע אנשים יורים? לא. הנה, הם בפייט. הם בפייט. איפה? אחי, תראה איפה אתה, תראה איפה אני. אנחנו מה זה קרובים? אתה סתם מגזים. הם בפייט. איפה? הנה, הוריד אותו לנוק. אני נותן RPG. סימנתי לך! נשבע זה... למה לא חיכו אותה? מייק, אני רחוק מהם, מה אתה רוצה? לא, כאילו שיביא לך, כמה הורדתי יש להם. לי אבן סנייפ, אני יכול לשבור קיר. יאללה, לך על זה, לך על זה. הנה, הנה, הוא תראה אותו עומד שם. נוק! טוב, נודר. שים RPG. אני מפנה אותו עם RPG. הוא יורד. לא, לא, הוא יורד. ויהי מה נמסר אותו. הוא לא מחיה אותו. אתה מקשיב? מאחוריך. אומייגאד, לא מעניין אותי, אחי. הוא חיה אותו, נודר. זין. אומייגאד, הוא קראת, אחי, אני לא מאמין! אחי, מה אתה עושה, פלג? מה אתה עושה, אחי? אני לא מבין אותך. מה, מייק? יש לך RPG, שים לב RPG, אחי, איפה שמחיה אותו למטה בקופסה. פלג, אני באמת, אחי, אתה יכול להסביר לי רק מה אתה עושה? אני חושב, כי אתה לא מדבר, אני חושב שאתה פורץ איתי, כאילו, אתה פורץ איתי? כי אני פוש טו טוק! אתה פוש טו טוק, תמיד יש לך משהו להגיד. אתה אמרת לי לשים! מה? קשה לי, אתה אמרת לי לשים פוש טו טוק, אני יכול לחזור בלייב, אי אפשר לחזור בלייב. אחי, בן אדם ירד לנוק, מה אתה אמור לעשות? אתה רואה שניסיתי לסיים אותו, ירדתי אליו שתי RPG. אתה לא ראית שום RPG, אחי, לכיוון שלהם בכלל. תנדור על זה. הם ירדו למטה לתוך קופסה, אחי, אני פרצתי, אני הגעתי אליהם, אני שברתי את הקיר, נכנסתי בפנים, היו פתאום גם הורידו אנשים אותו. מאחורה שירו. לא עניין אותי, אני פשוט המשכתי לרוץ, שמתי קיר מאחוריי. גם אני המשכתי. אתה ראית שהם הורידו לך איזה 100 HP. לא מעניין אותי, העיקר לסיים, אני מקבל עליו את הקיל. אני מקבל HP בחזרה. ואז היינו עכשיו מקבלים 2 נקודות, ואז היינו מתרכזים על אנשים אחרים. עכשיו אתה נלחמת לבד, אחי, נגד 4. אין, אני בנוק. אתה ממש בנוק היום, אחי, אתה לא מדבר, אתה לא אומר אינפו, אתה לא משחק טוב. אני יכול בבקשה להוריד פוש טו טוק, אני לא יכול, זה מעצבן לא, אותי. אחי, תחליף מקלדת, לא יודע. תחליף, אני לא יכול. הצופים, אתה חונק אותם עם המקלדת שלך. חבר'ה, תגידו משהו לפלג גיימס ככה בצ'אט שהתעורר על עצמו, לא יודע מה יש לו היום. יש לו RPG, פשוט יתחילו לא קיצץ לקלל להם את אותי. הקופסה. אחי, אני הגעתי בפנים, ראיתי את חבר שלו, בנה קיר, פתאום אני מסתכל על הרצפה, אני רואה את חבר שלו, אחי, קם מהמוות, קם מהקבר, אחי. פלג בנוק היום, הוא חייב צ'אג צ'אג, אחי, לא מתקיט. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, אין סגל, והכל טוב, לא קרה כלום, מייק, אחי, הכל בסדר, כפר עליכם, לא קרה כלום. אני לא אמרתי שקרה משהו, חס וחלילה, שום דבר לא קרה, הכל בסדר. יש לנו תרומה $3 מאנדרי, אוהב אותך, תודה רבה. אוהב אותך גם, אחי, חג שמח. איפה נוחתים, פלג? בוא, דן. בוא ליד פרדייס. תודה על התרומה, אחי. איך קוראים לך? שנייה, נסתכל שוב. אנדרי, תודה רבה, אחי, מעריך את זה מאוד. עוד שלום, אחי. מייק, אני לא חוזר לבית ספר ביום ראשון, אני חוזר ביום שני. למה? יש סיבה? מה, אתה רוצה לשחק פורטנייט?
בוא הספיק לך אחרי שבועיים של פורטנייט? חופש? לא לבית ספר, תלמד אחי, לימודים זה יותר חשוב. מייק, מה המצב? מה המצב יצר? כל דבש אחי, מה איתך? מייק, הרבה זמן לא שיחקנו דורים. כן. מה שקיללת אותי פעם האחרונה אחי, אני לא רוצה לשחק איתך יותר. אומר לך את זה דוגלי סגל. אז אתה משתמש של שטראוד וקיללת אותי. נחתו איתה, איזה לוט! מה זה? מה? איזה לוט יש לי, הדפוק. עפו איתך? לא, לא שומע. עכשיו נחתו מישהו, שמעתי. זה אתה? לא. אני? כן, אתה אחי. מה, יש פה לוט מטורף. מאיפה הבאת את זה, מייק? זה היה מזמן אחי, אתה פשוט לא זוכר. עוד איזה לייב אחד שהיה כל העניין של היה לי איזה $70 באיזה אתר מסוים, ואז נכנסתי לעשות גיפטים לאנשים, לשלוח להם גיפטים, ואז מישהו גנב את הקוד. זוכר? ואז לקחו את הקוד. אני זוכר את זה. ואז אמרתי, מגיע לך זין, לא לך כאילו להוא שגנב את הקוד, ואז אתה אמרת, ואז התחלת לקלל אותי. למה מגיע זין? וזה. מה, איזה לוט יש פה? אני לא עומד בזה. אז תשאל. תהיה מוכן להגיד לבריאות, למה אני מרגיש שיש לי אפצ'י מה העניינים בקרוב מאוד. יואבי? שלום אחי, מה איתך? היית פה, עשית פה לוט והשארת פה תיבה. אני... מה יש לך? מה אתה מסמן? מה אתה מסמן? הלו? די, פלג. מה? מה אתה מסמן? מה אתה רוצה? איפה הצ'סט? תגיד לי, אתה עושה טרול? ריף טו גו. מה לעשות, יש לך מקום? במקום? לא, אין לי מקום. זה מיני אחד, אני כמה אותם. לי יש מיניז. למה אתה לא שואל? הנה הרמתי, אני 4 מיניז. ביג של דמעת, אני רד לקחת אותו. חכה לי שם. דיסקורד, זון מייק? כן, הזון אחי. תעלה על הזה, על לא, אנחנו קרובים, הדבר. אנחנו... כן, לך עם הזיפליין אחי. היי? בטעות. מה בטעות? מה, איך בטעות? לא הבנתי. בטעות יריתי. הוא ירד דרכי ואומר לי בטעות. אתה יודע מה זה יוט ויוסוקה? אתה יודע מה זה קבל סטירה? בוא קבל כאפה, בוא. בוא, תביא בוא, בוא. טוש. בוא, ילד כאפות, בוא. תביא טוש גם אבל. פעם תביא צבע אחי. טמבור. תביא גואש. הלו"ז שלי לא משהו. לא מצאנו מפה מלא זמן. שלילות מטורף. מה יש לך בro? בוא נשמע. כאילו... לא מטורף, אבל אחלה.
AR M16 ירוק, פאמפ ירוק, P90 אפיק, סנייפר אפיק, 4 מיניז. וואו. סביר. סביר. מספר אחד בארץ, הולי מייק. המדרג לוטי מספר אחד בארץ, הולי מייק. מדרג לוטים, תראה איזה מקצוע זה. מדרג לוטים. יש לך פה... כמה לייקים עליי היום? איפה אתה? איפה הלכת? הלכתי לזון אחי, לא מעניין אותי. חבר'ה, איך זה הגיוני? 2.5 לייב, 230 לייקים. אנחנו כל הלייב על 180-200 צופים. כשאני מגיע לסוף, יש פה מלא צופים, למה? מה עם הלייקים? ככה זה יהודים, צופים רק בקטעים מעניינים. זה בכל העולם, זה לא רק איתה. אבל הם קמצנים על הלייקים, מי שישמע שכל פעם שהם עושים לייק אז יורד להם החשבון 5 שקל אחי. זה בחינם! גם כפתור הסאב, חשוב לציין, בחינם לגמרי. הלייק יותר חשוב. לא, אני בא לך עם גייזר. אני בא לך עם מייקזר. בוא נלך הבנת? לכיוון הגשר, יש שם לוט. יש אנשים עם מלא קרבות אחי בפרדייס. אל תסתכל אפילו לשם. רק יש סיכוי שתרקוד? הנה אחי. כך. איך אני רואה מישהו נותן לך סנייפ עכשיו? וזהו? ואז אתה בונה עליי ומרים אותי. ואז שמים ליפט, הכל טוב. כל זה בשביל מישהו ביקש ממני שאני ארקוד. רואה איך אני מכבד את הצופים? לא כמוך. יפה. מה? מה? אימא'לה. זה ירו עליי מבי סנייפר. כן, גם לא עליי. סוכה. וואי, ממש בהר למעלה. אני יכול להרים 9 כאלה? הם בטח יעברו תכף. בוא ניקח תותח ונופ מפה. לא, בוא נתפוס את האיגראונד למעלה ונחכה להם. יש פה סלאר יאללה. בפנים? יש פה סלאר בפנים? אין לי מה לעשות איתו. סמן אותו. שים סימן עליהם אחי. אני מחפש איזה פאמפ טוב או SMG טוב. הם לקחו ריפט, הם בטח ילכו לזון. כן, יש פה זה, מפה. עזוב, אני לוקח תותח ואף לזון, בוא אחריי. אני לוקח אותי ואף לזון. ברור. כי אני תותח. יש פה מדקיט. אני רואה לאנשפד, אני הולך לקח אותו, תשאר פה. יש פה כדור, אני אקח את הכדור. לקחתי לאנשפד. אני מתקדם עם הכדור, סבבה? אתה משאיר אותי תלך. יש לי גייזר, הכל טוב. זה, אמרתי בוא לזון. יש לי מייקזר. הנה עוד מייקזר. יש פה מישהו. יש פה מישהו גם לידי. אני עף, תעוף מפה. מבוא. טוב, תעוף גם לזון. מבוא. בוא לזון. הם עכשיו יראו עלינו. תיקח שמאלה. שלא יראו עלינו, ניקח שמאלה, יש לו סקארט. בוא אליי. חטף ממני 100.
איפה הם? תזמן אותם. אני הולך לשים לו זה. מה? סטינקי בומס. אתה לבד אבל. הם ירדו למטה, הם לא למעלה. הם ירדו למטה? כן. סבבה. אני פוגע בהם. שלא יביאו לך סנייפ. זה. אחד נוק. בוא נפרוס. חבר שלהם סנייפר זה. הוא פוגע בי, אני לא מבין את המשחק הזה. אומייגאד, מישהו שם לי קרוסבו מלמעלה. אני בשוק. אני עומד למות, אחי. אני חייב לסיים אותו, אחי. אני חייב לסיים אותו, אחי. אחרת אני לא אשרוד. קיבל 100 שיל, קיבל 100 שיל, תסיים אותו, תסיים אותו. הוא שם לאנצ'פד, הוא שם לאנצ'פד. חייב לחיות אותי, אחי. הנה, קיבלתי את הכלי. מישהו דפק לי, אחי. מישהו דפק לי. קרוסבו, אחי, מסוף העולם, מלמעלה. חייב את העלות שלו, אחי. יש פה לאנצ'פד למעלה, יש פה יש לי ליף. לאנצ'פד למעלה. טוב, טוב. רגע, רגע, צמן את הלנשפיט. שים לי. זוז. אחי, אני צריך לראות את העלות שלו. איפה העלות שלו? אתה תמות מהזון, אתה תמות מהזון, אתה תמות מהזון, עזוב את הלוט, תמות מהזון. בוא תחיות אותי. שלא יורידו אותך באוויר. אני... בוא תחיה אותי, בוא. במקום להסתכל עליי, אחי, קח את העלות שלו, את הבניות שלו, את הכדורים שלו. למה אני שישים ליפט, אחי, בזון כזה קטן שאני יכול לרוץ אליו? שקט. יש לך הילים משהו? אל תצא מפה, אל תצא מפה. שקט. אני שם ליפט, אל תדאג. תבני ישר? ריפט. אני נשאר לידך שלא... אנחנו חייבים ללכת למקום שיש בו לוט, אחי. רד למטה, רד ישר למטה, שלא יורידו אותך באוויר, רד ישר למטה. אומייגאד, אחי! למה הוא יורה עליי אבל? מישהו אחר ירה עליי? אתה רואה איפה הם יורים עליי? אין מצב שהצליחו לעצור ממנו להכיל אותך. אנשים, אחי, לא קשורים, לא קשורים. אנשים לא קשורים, אחי. תביא מיני, תביא. תוציא לי 2. יש לי לאנצ'פד. אין לך קמפייר? אחי, איזה קמפייר. אתם פורצים אותנו אלה? כן, פורצים הטיפשים. יורים עליהם, איזה כיף. פה מיני. ופמפות, אני לוקח אותם. זהר, הם פה לידכם, יקלו. ויש לו סנייפר. בוא נתקמפר, נתקמפר. אין לי בניות בכלל. אתה יודע, מישהו? יש לך? זוז. אני רוצה לעלות עוד קומה, אחי. אין לי בניות. זה המאבק שלנו, כן? כן. יש אנשים כן, נלחמים, מסאו. אחי. אני מת. אני בהלם. הוא צלב בי, אחי. הוא בפייט וצלב בי. אין מזל היום, אחי. אין מזל. כל בן אדם במפה הזאת רוצה לראות עליי. אנשים לא קשורים, אחי. אנשים בפייט פשוט צולפים בך, חופשי. קח את המיניז, לקחת? כן. פגעתי? לא יודע, לא הסתכלתי. כן, כן, שמעתי רעש פגעתי. הנה, גונבים לי את הקיל. כמה כיף. בסדר, קיבלנו שלוש נקודות. הבן
עדיין, אנחנו צריכים עוד. עוד לא קיבלנו את ה3 נקודות. קיבלנו 3 נקודות. שאני טוב, מתתי קיבלנו בטוח? 3 נקודות. בטוח, אני מאחור. אל תצא הרוב. מה עם פרס? עבדות לא. איך אני מת, אחי. סתם מתתי עכשיו, 3 פעמים. מוריד אנשים לנוק, אחי, לא מצליח אפילו לסיים אותם. לא מצליח. אני חייב... חייב להרוג מישהו, אחי. הנה. תשמע, אלה מצד שמאל שלך, אלה מצד שמאל שלך, אחי, ממש בקצה של הזון, אתה יכול לתת להם טאפים חופשי, אחי. כן, אלה. עכשיו הם יצאו, עכשיו, לא, לייזל, עם ה... כן. נתקע לי משחק. תעשה לי, תחכה לו. איך הרבה בניות. הוא פורץ אותי. לשים לאנץ' לברוח כי אני לא. תחכה לזון הבא. פעם אחד אני מת. הוא לא ייכנס אותך לפייט, אחי, הוא פשוט ישמור הייגראונד עליך. מייק, אני פה מדי פעם, אני אכתוב משהו. מה? כאילו, בכלל לא כיוונת עליו, כיוונת על הכדור. עוד כיוונת לו בבטן, אחי, אז מה הסיכוי שתוריד אותו לנוק? זה מי שעליך יורה? כן. יש לך טראפ? לא. יש לי את הזה שמוריד חיים. שים את זה עם הלאנצ'פד שאתה יוצא. רק יש לי ילד בכיתה שהשם שלו זה אוטיסט, כולם אומרים לו אוטיסט. מה שהשם הזה? אוטיסט. הוא יכול לשבור את זה, היית צריך לסגור. אני מה זה מת? אין לי בניות. לא בזמן אנשים. ממש צמודים אליך. נו, כבר טופ 7. אין לי פוזיציה עליו לסנייפ, מי גוד. מה, אתה על הקצה של ההר. אני מציע לך שעכשיו תרד למטה. כן, מפה. כן. ואל בזבז עכשיו תצא לפני שכולם, אחי, לפני שכולם יצאו. אני חייב לנסות להרוג אותו. זה הסיכוי היחיד שלי. אז אני אעקוף אותך, אחי. אל תקפוץ על הדבר הזה, תמות. יש לך עוד קיר אחד, אחי. נגברו לי בניות. כן, רצו כמו גנגסטר, אחי, אפילו לא בונה. יש לו 1500 בניות. 1500 בניות, תראה. מהי כמה עלו המשקפיים? 600 שקל. זה רייבן. בלוד. היינו שם בלוד, בשוק. כמובן יש שם איזה חנות. נכנסתי כזה, אתה יודע, אבל אהבתי. איתי. תודה שלב.
מייק, אתה בן 30? 29, אחי. מייק, פליס תעשה שרתים, אני מחכה לזה שבוע ואף פעם לא יצא. איפה היית אתמול? איפה היית שלשום? איפה היית לפני יומיים? איפה היית מתחילת שבוע, אחי? כל אלה עושים לשרתים. דווקא היום שאין שרתים, אז באת? מייק, שים את הפיקקס של הכוכב. רק הבא, אחי. שבת שלום, בוריס, טיפולי שורש ושיניים. למה החלפת תמונה? היא יותר יפה. מייק, מאיזה סיזן אתה משחק? 4, אחי. אין לי מזל היום, חבר'ה, באמת, אני אומר לכם ברצינות, אין לי מזל. אין, אני רק עושה פיק אחד, אני מקבל סנייפ. לא רק סנייפ, אני מת פשוט... לא יודע איך אני מת. בורח מישהו אחר יורה עליי. אנשים בפייט, אני עושה אדיט לקיר שלי, רחוק ממנו 20-30 מטר, צולף בי. אתה הומו? בוא לסני סטפס. אנשים, מה זה מעניין אתכם מה אני? מה? ראית אותי בלייב שאני אומר שאני הומו? אתה שואל אותי שאני הומו? מה? לא מבין. אחותי אומרת שאתה ממש חתיך. תגיד לה תודה, אחי. מה הנה, בחוסני? באים איתנו. בוא איתי לפה. ננסה לנחות על דאבל פיסטון. הם נוחתים לידך, אחי. איפה? שילה הכיוון הזאת. לא נחתו פה. לקחת את התיבה למעלה. כנס תעשה לוט. מייק, תעשה לי ילדים. מודע לתהליך. מספיק. הלו, מספיק. תעשה דאב מייק, המלך. אין לי את זה. יש לי מיני. שמתי ביג שיט. עד שאתה מדבר, רגיעה טוב. בוא נהיה צמודים, אחי. יש פה אנשים. אז בולד, אתה בורח. יש לי פומפות אם אתה רואה איפה שאני יכול לזרוק. הוא פה לידינו. סמן לי לבד. איפה? הוא היה פה. כן. שם? מה, איך הספיק להגיע לשם? זה לא הוא, מישהו אחר. רד נייט קרח. אל תזרוק סתם פומפות, אחי. אבל. בוא איתי. הוא איפה סימנתי. בוא איתי, בוא. פה ביג שיט. נשתה אותו. בחוץ. פה. פה, למחוץ.
לא! הוא בא לפני שתי, הוא בא לפני שתי, הוא בא לפני שתי. איזה חנון. לא, זה לא היה שלי. אחי, מה זה זה? אחי, הבן זונה. נייס. עץ מאחוריך. ככה. תבנה את החיים שלי. מה עם הלוט שלך? מיני, אין לי מושג. זה העלות שלי, כן. היה לי דאבל פיסטול ואנטים. לא איתי, אחי. יש לי עוד זמן לעשות פוט לא. מה, לא שם לי מאוד מיני? מה הולך, סנייק? יכול לקרוא דיסקורד? לא עכשיו, אתה יכול לדעת. כן, שתיתי אחי. לא בא לי עכשיו להיכנס לעוד פייט אחי. עזבו אותי. תברח. זה מה שאני עושה. חייב לחצוב בריק וווד אחי. ומטל. מה עם לונלי? I'm so lonely. לונלי. מישהו עם כדור, שמעת? זהו. הם לא עשו פה לוט? בשוק.
אני מחזיק את זה ואני לוקח... יש שם פטריות אז אני ארים אותה. לקח את הפטריות, אפשר לזון, מתחיל. PG? תיזהר לו לשכוח שיש לך RPG שלא תהרוג את עצמך. הכל בסדר. רק שלא יפרצו אותי, זה 200 אנשים אחי בשני... היה פה פטריות, איפה הם... לא. אני אקח את זה, זה לכיוון הזון. זהו, אין יותר פטריות? אם אני אמצא 3 מיני זה יהיה ממש טוב. לא יודע אם לעלות למעלה, זה חצי כזה בזון. מייגאד, אני זורק להמיני. לוקח 2 סלאפים בריפט, RPG. מצב... זהו, עכשיו רק צריך בניות. נכון? צריך מטל ובריק. כן. מי דיבר אליך? בוא קבל קפה, בוא. תביא איתך טוש אחי, תביא. סיבי גואש. רוקץ? נו. 9, סבבה, לא? שים ריפט? לאן אחי? למה? הריפט אני אשתמש בו, אני אלך לזון ככה, רגלי. הכל בסדר, אבל מטל, חבל. יש לי זמן לחצוב שתי אלה? לא, לא אקח סיכון. פה יש מלא מכוניות פה למטה, אני אחצוב פה. ואז אני אשתמש עם הגייזר, אני אלך דוך לזון. אם היה לי סנייפר, מה הייתי עושה לך? בואנה, צ'ט רגוע. שברים. כולם בלחץ. כולם צופים. ומצפים לביצוע מהולי מייק. מה הולי מייק הולך לעשות? מה זה, תכף אתה יכול לקבל את ה3 נקודות, להתחבא. אחי, בתוך שנייה אני יכול למות. זה למה אתה צריך להתחבא? אני חייב זה. זהו, עכשיו מתחיל טרטלים. יאללה, 400, עוד 100. עוד 50. אותו חרון. סלמתק. אומייגאד, איך הוא עומד?
תתרחק, לא, תתרחק, אל תעמוד בפיתום, רק תתרחק. אימבוט מסריח, תוריד אותו, לא מתאים. פגעת בו. הוא 1 HP. לא בא לשחק את המשחק הזה טורלת! כמו בוט עומדים שם אחי, נשבע כמו בוטים עומדים שם. דוקטור נוב. איי. אחי, תראה איזה משחק מסריח אחי, באמת, תראה איזה... אחי, אני לא פגעתי עם הרוקט אגב. פגעת? איך פגעתי? אתה אמור למות. כן, כנס לריפלי עכשיו. אני יכול לראות את זה בלייב. אחי, אני הורדתי לו את כל השילד עם ה-AR. תפעיל את הלייב על קול, ותשמע ששמעו תקי כזה שפגעת בו. תראה ריפלי. אני מסתכל בלייב רגע. כן, אין לי רן. מבין אחי, אם היה לי סנייפר? ראית איך החבר שלו עמד על המדרגה אחי, עם האופן מאחורה? פשוט לא שם לב שירו על חבר שלו בכלל. נקי. איזה פיקקס עם הכוכבים אחי? בוא תזכיר לי, מי רצה בקודם? פיקקס עם הכוכבים, זה? מייק שרתים? לא אין שרתים חבר'ה, אני מצטער. אתה פשוט טוב אנלקי, כן אחי, אני יודע שאנלקי אחי. עוד כדור הייתי הורג אותו. איזה לוט היה לי. מה העניינים? תבור! מרדכי, שלום אחי. זהו, עכשיו הבאתי 2 בוקסים להכיר, הידיים שלי התחממו. אז עוד 2 בוקסים. שמע מייק, אני צופה בשידור. הוא לא פה. תרשמו איפה אתם רוצים שננחת נוחתים. נותנים לכם לבחור. מייק מוכר את המשחק, אין לנו איפה לנחות. מצאת מקום? מה? לא עונים בנאפיס? קפוץ. כל הבוקסים שמע אותם בסלון. טילטד? לא, איזה טילטד? איפה הלכתם? Sorry bro, you pro murder. מה פלג? מה? פלג גם חורבן. לא נוחתים. נוחתים. הנה מאחוריך יש מישהו. יש טקטיקל כחול? הוא לקח טקטיקל אפור. רק שתדע שהוא עם טקטיקל. ואחד פה מתחתיי. איים אחי, איים, לין. 1 HP, לימר שלי 1 HP. מתחנן שתהרוג אותו. אני אשלם לך. אני חייב את הטקטיקל שם. הוא 60 HP. פשוט שילדים אחי.
יש! הנה עוד פעם עכשיו צריך לשרוד לבד כמו מניאק. מה אני אעשה, מייק? מה אני אעשה? בוא תסביר לי. אחי, חבר שלו בא אליי עם טקטיקל. יפה, יפה, אתה פרו, אני לא. מה זה היה? הוא פלג, אחי, אין לי כוח לשחק לבד. אני הייתי חייב לסיים את חבר שלו, כי הייתי ממש לא. אני בזון, כל הלוט פה שלי. מייק, אתה יכול בבקשה להגיד תבוא על מרדכי, בבקשה. מייק, אמרתי את זה אחי, מקודם כפר עליך, ועכשיו אני אומר את זה שוב. זה לא מרים לי את הכדורים. הלו? שמע, הבאתי נוד, אתה נפטר. אתה מריח? מה אתה רוצה שצריך לך? שמעת משהו, מישהו איזה פעם... סנייפר. מישהו פעם שמעת שהוא נפטר מנוד? איזה מתחכם לא מצחיק אתה? אתה לא מצחיק בכלל שאתה אומר תשמע, אתה לא יודע, אתה נפטר. ניסיתי להצחיק? הודעתי משהו. זה לא מצחיק. אני לא ניסיתי להצחיק. איפה אמרת שהיה אוהב סנייפר? אמרתי כאילו אני אעשה פרדיקט לצ'סט שיצא וסנייפר, אבל לא. חבר'ה, כולם נרשום בצ'אט. פלג, אתה לא מצחיק. בבקשה. תעשו לי טובה. תעשו לי טובה, תרשמו בצ'אט, פלג, אתה לא מצחיק. יש לך מה להגיד על זה? שפלג אתה לא מצחיק. יופי. מייק, מה שאתה עושה פה זה הסתה, זה שטיפת מוח, זה שיימינג. אתה מקנא? כן. כן. למה? בוא קבל כפה, בוא. תשמע, יש לי פה 130 צופים אחי, אני בתוך שנייה עכשיו כולם קופצים עליך. מספיק שכל אחד יגיד... מה אמרת? יירק... אחד, כאילו 130 אנשים, מספיק שכל אחד יירק פעם אחד על אחד, אתה חושב שאתה בצונאמי אחי. כן, אתה יכול לשאול את זה? כן. כן. קח את הפלפל החריף. זה עושה שאתה תהיה מהיר פי 10. ככה ישרוף לך תחת כפה שאני ככה. בוא. תרוץ ככה אתה תפחד. ככה אתה תרוץ מפחד. מה, סלארפ או ביג שילד? סלארפ או ביג שילד חבר'ה? לא. יש שם עוד סלארפ אז אני אקח במקום הביג. מה יש? אומי מי? גוד. מייקל חי? איזה סדרה זאת? רוע נעלמים.
את רואה היא עכשיו נעלמים? בקטע... היא בקטע... היא נמלטים, זה בקטע נמלטים? שזה... לא, היא לא רואה נמלטים. שמגלים שמייקל חי. לא, היא לא רואה נמלטים. נמלטים אני ראיתי לבד, היא לא אוהבה את זה. אז מה היא רואה? איזה סדרה את רואה? הילה? הילה, מה את רואה, הילה? מה? איזה סדרה? ג'יינה בתולה? איזה סדרה של בנות. איזה סדרה של בנות? היא כבר לא בתולה, היא אומרת לי. אומייגאד! אני לא מאמינה שזה קרה עכשיו! אתה מסתמת על אשתי, המניאק? לא! נראה לך? ככה אתה מכיר את זה? אין מסעדה. תמסור לה שהיא לא אחות עם משפחה. את לא אחות, את משפחה. עכשיו לא בא לי מסעדה. יואו, זה ריח של נוד. שמע, לך יש לי נודים היום. תצילו אותי, לא בא לי מסעדה, תצילו אותי. תעשה את עצמך חולה. הולך לאבד, אני לא יכול. להקיא. לא, מה, יקרא כאן תקי. לא. תצילו אותי, לא בא לי מסעדה. מסתכל, אתה לא מנסה לעזור לי, אתה רושם מה שאני אומר, אחי. הצופים לא רוצים שאני אסגור את הלייב. הילה, הצופים לא רוצים שאני אסגור את הלייב. נלך לאכול ונחזור, מה נשאיר את הלייב פתוח? מה כן? אני אומרת לי, חיה בסרט. בואי שנייה לפה, תביא טוש. בואי שנייה, תביא איתך טוש. נו! בואי שנייה ותביא טוש איתך. אין לי טוש ואני לא קמה אם לא הולכים למסעדה. אז לא הולכים למסעדה אם את לא באה עם טוש. ארבעה מאות כדורים ל-SMG, יש לי, כל הזמן הזה עשיתי פשוט לוט. איך הרגתי שתי אנשים? נכון. תעשה את זה בלייב אם אתה גבר? אחי, מי שמרים יד על בחורה הוא לא גבר. לא, תרים יד, תעשה את זה בלייב אם אתה גבר. שם קמפייר, השאירו אותה, איזה פריירים. השאירו פה 4 מיניז. אמרתי אנשים פה, אני בורח. חצי מזון במים, אני בשוק. מייק, אתה אוהב בו? אוהב מה?
אחי, איזה לייזר הם קיבלו. איזה לייזר, אחי, איזה לייזר. מה, אתה מת? אני בנוק, אחי. קק גדילה. שנייה חוזר. הם לא היו משהו, כן? הם לא היו וואו. פשוט ההוא המניאק עם הגרנד לנשר, אחי, פשוט הפיל לי את הבניות. הייתי צריך לבנות שנחתתי. הייתי צריך להילחם איתם עכשיו פה בגובה. שם רדי כבר חוזר. מה, אתה נשוי? כן, אחי, אשתי בסלון. מה, אני נרשמתי וזה לא מראה. יכול להיות שהמשתמש שלך הוא על פרייבט, אחי. רגע, אני מוסי מפלג. אני חושב שזה הזמן לשאול מצחיק. כן, ללכת? כן, ללכת? כן, תלך. אז אבל סופר ביי. קריאטור, הולי מייק בחנות, הולי... לא, לא ככה, לא ככה, הולי, מנוי. הולי מייק. ואקספטו. אני אוכל חזיר, בתיאבון, אחי. מייק תהיה גבריסים שרתים, אולי אחרי שנעזור, אחי. איך משנים משתמש בפורטנייט? נכנסים לאתר של אפי גיימס. אתה נכנס שם, מתחבר במשתמש שלך, שם את המייל ואת הסיסמה. אתה נכנס להגדרות, change nickname. אתה בוחר לעצמך משתמש חדש, עושה save, יוצא. יוצא מפורטנייט, נכנס, אז השם החדש מופיע. מייק, לא אכפת לי אם אתה לא אוכל כשר, סתם אני שואל. לא, לא אוכל, אחי. Where we going? Where we dropping? Please mark on the map where we're gonna land at this game. So, yeah. שלאפ. בוא. כל האחים שלי צוחקים עליי בגלל שאח שלי הומו, מה אני אעשה? מייק? שיצחקו כמה שהם רוצים, אחי. תחליף חברים כפר עליך. חברים זה לא חבר אמיתי. הוא אמר כל האחים שלי צוחקים עליי על זה של אח שלי הומו? לא, כל החברים שלי. חברים חרא. אחד החברים יש לו, אחי. לא חברים. חברים בפופיק שלי. זה טעים גבינה עם בשר? מאוד. המבורגר עם צ'יז, יש פה אנשים 2, 4, וואו, בוא לחלק האחורי, מי גוד. בוא לחלק הזה, יש אנשים 2 בבתים? אין, נחתתי במגדל. מישהו נחת איתי גם... בוא אליי, במגדל, בוא. אתה במגדל? לא נתן לי את הבתים עוד. כן. לא נתן לך את הבתים? עוד לא נתן לי את הבית. אני בשוק שאני משחק עם פלג גיימס. טען, הכל טוב. אני חייב נשק. יש פה לנצ'פד, אחי. חייב נשק. הצילני. פגוע זה? פגוע 50 ווייט? אני בהלם שהם פה נשקים! הוא בא אליך, חבר שלו. אני יורד למטה? אני לא יודע... עוד מישהו עם... עלי אני בורח, אחי. הוא עולה אליי! אני בורח... אין לי נשק! הוא עולה! מישהו בא אליך עם זיפליין. מלא באים אליי. כן, תשאר למעלה, תן להם להילחם, אחי. אני חייב נשק, יא אללה. נוק? הוא מנסה לצלוב בי, מי אתה גם כן? אני יורד למטה. אחי, כמה אנשים! גם עליי יש מישהו. אנשים חרות, אחי, גם פה 2, גם שם 2, גם שם 2.
איפה שלא הלכתי אחי לא מצאתי נשק. מייק, מה הסיכינים שלי? מה עשו? כן, יש שם 2. הנה. הנה, חבר שלו למטה בלי זה. בתוך הקופסה. זהו. 2 טוב. יפרצו אותך. עוד אלה שהרגו אותי. יואו, איזה זמן אני. בוא קצת במוד החדש, מה אתה אומר? להירגע. לא רוצה. או קצת שרתים פרטיים. נו. כולם טילטט כזה. או איזה דו רגיל כזה, להירגע. אבל אין לי כוח לשמוע את הקול שלך. ביי! ביי מותק! ביי! ביי! long time no see. בתיאבון בנאפיס. מייק, תוכל לעשות שרתים עכשיו? לא חבר'ה, לא. נו. טוב, נו אתה יודע מה? שרתים אתם for יודעים you, מה? נו. אתם יודעים מה? ביי פלג! בואו שרת, בואו נראה טילטל. אם אתם לא נוחתים עכשיו בטילטל אני סוגר את השרת. אם עכשיו אתם לא נוחתים בטילטל כולכם אני סוגר את השרת. עד 515 זה הקוד. יאללה, כנסו. יאללה חבר'ה, כנסו. 1515. יש שוטר מייק? כן אחי, בילושן. בלש. לא שוטר, בלש. על הפרינציפ אני חוצב אותך, אתה מוזמן אחי. מה העניינים עדן? נגמר לי הלייב גולד באקסבוקס. מייק, כמה שפות אתה יודע? אני יודע 10. יופי אחי. אתה אלוהים אחי, אתה יודע 10 שפות אתה אלוהים אחי. יאללה אני מתחיל, let's go. אני לא יכול לחכות, קרמבו, כפרה עליכם אחי, אתם שוער חופרים לי תפתח שרת, אני מחכה. תראה, אנשים יוצאים מהלייב. כל אחד עד שהוא נכנס אני צריך לחכות, נראה לכם זה הגיוני? תכנס משחק הבא אחי, הכל בסדר, מה קרה? כן. לא הבנתי. מה, אין אוכל? לא מצאת מקום? אני רוצה. אתה רוצה אותי?
בסדר, כולם נמחות בטילטד, חבר'ה, נסיים את זה טיק טק, משחק הבא כולם ייכנסו. מייק, אני מבונח, יש לי 10 מטר, כן אחי, בגודל בניין. בדיוק אותו גודל אחי של בניין בתל אביב, במנחם בגין. אנחנו 6, אנחנו... לפתוח שרת שיכנסו 6 אנשים, אז למה אתם חוקרים שאתם רוצים שרתים? הנה בבקשה, פתחתי שרת, 6 אנשים. מה הנה, מדן? 2 עוד יצאו גם. איך יא מניאק, פלג גיימס יא מאפן. איך יא חתיכת זבל. איך יא שרמוטה. איך יא מניאק. יאללה חדש. שלוש, 5, 6, 2, זה הקוד. זהו, אני מבטיח לך, אני חותם פלג גיימס, אין לך מקום יותר בלייבים שלי. אין יותר משחקים בינינו, זהו. עושים אותך, גם מהדיסקורד, גם מהוואטסאפ, מקבל בן מהערוץ, עכשיו הנה. יאללה, כנסו חבר'ה, אם עכשיו לא יהיה אנשים אני מפסיק את השרתים. מה הקוד? 3562, 3562. לא, לא סקרימים אחי, זה טילטד אונלי. תודה לך רון, יא גבר. יאללה, אני מתחיל, סבבה? מן תחנק פלג שיט, פלג חל. הילה! הילה? תביא טוש ובואי. יו ערב? חס וחלילה. אתה יכול לשים את הפיקקס של הכוכב. איזה פיקקס של הכוכב אחי? מה? לא נחתי בטילטד. סוכה. תוריד את הבן, אז איך אתה מדבר? אחת too late. חבר'ה בואו טילטד, כולם טילטד. No, I'm not Arab. מה הנה מורי? עוד לא נחתתי, למה? תעזור, היי, די, היי.
עוד עם דאבל פיסטול אחי, מה אתה מזיין? מה אתה עושה? עם דאבל פיסטול אתה רוצה להרוג אותי בסוף העולם? היה לי זין. עוד לא נחתתי. הוא איטלי? לא, ג'ויש, ישראל. ישראל. ג'רוזלם. עוד פעם הבן זונה הזה גריגורי. מה גריגורי, השרמוטה? הם עושים טימינג השרמוטות האלה. יאללה. ראיתי מה זה שרתים? אין שרתים. פיינים, לקש איקס. רציתם שרתים? בבקשה. יהיה לי בכלל? אתה יודע שזה איתי זה פבלו. כן קרמבו? הורדתי לך פלג. טוב, אני הולך חבר'ה. אין לי כוח לשרתים, באמת, אני לא בא לי להתעצבן חבר'ה, אני היום כל כך מלכלך בדיבור שלי, בנייבים מקלל הרבה רק בגלל הילדים האלה, אין לי כוח. זה כבר מעצבן אותי שכל לייבים נמצאים, מחכים שאני פותח את השרת והם פשוט נכנסים. אין, לא בא לי לתת להם במה, ולא בא לי שיכנסו בכלל לשרתים שלי. לא רוצה. פחות, לא רוצה. אין לי כוח לזה. אני פותח שרת של סון, הם עושים טימינג ועוד רוקדים, כאילו הם הבעלים של השרתים באפיק גיימס. לא, מה הבטלפילד אחי? אני מת לדעת מי אלה, פבלו, באמת אחי. אני מת לדעת מי אלה, הוא והטימט שלו אחי, אני באמת. בא לי להעיף אותם אחי, גם מהערוץ, גם מהדיסקו, גם מכל מקום אפשרי. יאללה חבר'ה, אני הולך. לא, נקשיקס, הם נמצאים בדיסקורד אחי. אתמול עשינו לייבים של מוזמנים והם היו. וכל משחק הם באו הרגו בהתחלה אחי. אני חייב ללכת חבר'ה, אני הולך למסעדה לאכול, אני אחזור יותר מאוחר. מה זה יותר מאוחר? אני לא יודע אם אני אספיק. כן אורי, שוב ביט דמייק. מי זאת? ביידן. מייק, אבל אתה יודע, זה לא הפעם הראשונה שלהם, אני זוכר שהם מלא פעמים גם אתמול הם עשו את זה אחי. גם אתמול הם עשו את זה בזמן סקרימים אחי של שרת של 50-60 איש שכולם סקרימים, רק הם עשו טרולים. בכל משחק באו והרגו אותי. אין לי כוח פשוט. למה שאני אעשה את זה אחי? כל משחק אני אכנס, הם יבואו ויהרגו אותי, למה שאני אעשה את זה? נסגור את השרת, זהו, ראש שקט. התמודדו.
יאללה חברים, שיהיה לכם לילה טוב. תאהבון, תודה פלג. אני הולך לאכול, להתפנק במסעדה, לשתות בירה הכי טוב. בלי כאבי ראש, בלי גרגורי וזברורי. יאללה, אז דיין גרגורי. יאללה חבר'ה, לילה טוב. מה יאהב?